ערב טוב לכל מורי התיכון. ערב טוב לכם, מי שכבר הגיע וצפויים להגיע עוד רבים, אני מברכת אתכם בהגיענו למפגש הזה. אתם משתמשים מנוסים ותיקים ב-My Test Box, וגם משתמשים לעתיד, משתמשים שאתם הולכים ללמוד להשתמש בו. My Test Box, אנחנו קוראים לו גם בקיצור MTB, ולא מעטים מכם ודאי מכירים אותו בשם המקורי שלו, הסטודיו של מתח. My Test Box הוא דף גישה לסטודיו, הוא פותח לפי הזמנה של אגף הבחינות של משרד החינוך, במטרה לספק לכם המורים, המגישים, בעיקר לאלה מכם שמגישים לבחינות בגרות וגמר באמצעות I-Test, אבל לא רק, לספק לכם ארגז כלים מגוון ויעיל, לפתח בחינות מתוקשבות בעצמכם, וגם לפתח בחינות, פעילויות למידה מתוקשבות. אני אציג את את דף הנחיתה, את דף הבית של האתר. הנה הוא, זה הדף שדרכו נכנסים לסטודיו, שאותו, את כל צפונותיו תגלה לכם אחר כך ליאור. אז מה יש כאן? קודם כל, הכניסה הפנימה, מעבר לדף הזה, לצורך כניסה לסטודיו, נדרש להשתמש במה שנקרא הזדהות משרד החינוך, שאני מניחה שלכל אחד מכם יש אותה. אז כפי שאמרתי, הדף הזה מיועד למורים שמגישים לבחינות בגרות, בעיקר, כן, לבחינות בגרות באמצעות I-Test. אז יש פה כמה דברים שרלוונטיים למורים האלה. אז קודם כל, כאן בפינה, האריח שבפינה, צפייה בבחינות, מאפשר לכם לראות בחינות שהיו בעבר ב-I-Test. כן, אתם פה יכולים לראות מגוון גדול של בחינות. נחזור לדף רגע. נחזור ל-My Test Box רגע. שנייה. כן, זה פה, יש לכם פה למורים ש באמת מגישים לבחינות ב-I-Test, יש לכם את הגישה לאתר התפעולי. כאן יש לכם בריח ליצירת בחינה, דרך כאן אתם נכנסים לסטודיו, שכאמור ליאור תציג לכם אותו עוד מעט. גישה למאגר הבחינות שלי, זה הבחינות והפעילויות שאתם תפתחו בעצמכם אחרי ש בדיוק איפה שהם יאגרו, ומשם תוכלו גם לשייך אותם לתלמידיכם. וכאן יש מאגר של יישומונים, אסטים, כל מיני פעילויות, אנימציות, שפותחו כבר בעבר, והיו חלק מבחינות בגרות מתוקשבות, שגם אותם אפשר לשלב בבחינות ובפעילויות בתוך הסטודיו. ולבסוף ההדרכה, כאן נמצא כרגע מדריך הקלטה של מפגש קודם, ובסוף המפגש הזה אנחנו נשלב פה את ההקלטה של המפגש הזה. אז זה בעצם כל מה שאני רוצה להראות לכם. אני עכשיו מחזירה את רשות הדיבור לליאור, שהיא תנחה לכם את המפגש כולו, ותראה לכם את מה שבאמת באתם בשביל לשמוע. אז ליאור, בבקשה. אוקיי, okay, ערב טוב לכולם, למורי התיכון. שמי ליאור קיש, אני מנהלת תכנים חינוכיים במתח, ומשמשת כאשת קשר של הרבה מאוד בתי ספר בשטח. לכל בית ספר יש נציג מטעם מתח בהתאם לאזורים הגיאוגרפיים השונים, כך שהוא יכול לענות לכם על כל שאלה, ואם תרצו אפשר לפנות אליהם, לנציגים שלנו, וגם לבקש הדרכות בית ספריות בשלב הזה בזום. הערב איתי, ילוו אותי בצ'אט לאורך כל ההדרכה, רונית בוכבוט, אתי אוסוביצקי וגלית שביט.
הן מוגדרות פה כקו-הוסט, כך שאפשר לשלוח להם הודעות בצ'אט, ואתם תקבלו את התשובות בפרטי, כך שהצ'אט בעצם לא יפריע לכם המשתתפים, הוא יהיה בעצם צ'אט פרטי ביניכם לבין המלוות לאורך כל ההדרכה. באמצע ההדרכה אני גם אעשה איזושהי הפסקה לשאלות, המלוות בצ'אט בעצם ירכזו את כל השאלות שבאמת כאילו ממש צריך להדגים, ואני אעשה הפסקה לקצרה לשאלות. גם בסוף ההדרכה, למי שירצה להישאר, אני אתן עוד זמן לשאלות נוספות. לירז הוא בעצם התומך הטכני שלנו, שאחראי על הפעלת המערכת, אז בעצם אין טעם לשלוח לו הודעות שקשורות לתוכן של המפגש, רק דברים ותקלות טכניות שקשורות בעצם לזום. אז אני מאוד שמחה שהגעתם היום להתארח אצלנו הערב במחשב הביתי, ובואו נתחיל בהדרכה. אני ממש מתחילה איתכם מההתחלה, איך מתחברים ל-MyTestbox, איך מגיעים לסביבה, נעבור על כל מה שצריך, על התבניות השונות, ובואו נתחיל. אז קודם כל, נתחיל מכאן, תכף ניכנס דרך דפדפן כרום. אוקיי, אז קודם כל, סביבת MyTestbox, אנחנו נכנסים רק דרך דפדפן כרום. רגע, בום. אוקיי, נכנסים דרך דפדפן כרום, מקלידים באנגלית MyTestbox. רגע, אני עוברת למצב של אנגלית. אוקיי, הנה MyTestbox בגוגל, ותראו, יש לנו את זה כאן, בחינות מתוקשבות בית ספריות. וקודם כל, מה שאתם והתלמידים, איך אתם צריכים להתחבר להדרכה, אתם פשוט לוחצים פה על הזדהות משרד החינוך. אז בואו נלחץ רגע על הזדהות משרד החינוך, נקבל איזושהי הנחיה קצרה למי שלא מכיר. אז יש לכם שתי אפשרויות התחברות. קודם כל, אתם יכולים, אם אתם לא זוכרים את הסיסמה הקבועה שלכם, אפשר תמיד להקליד תעודת זהות, וישלח עליכם קוד זמני. ואם אתם זוכרים, אז כמובן דרך צד שמאל, דרך כניסה באמצעות קוד משתמש וסיסמה. אם יש בעיה עם סיסמת הזדהות משרד החינוך שלכם, אתם יכולים להיכנס פה, יש הטלפון של התמיכה של משרד החינוך ולעזר בהם. אז קודם כל מתחברים דרך הזדהות משרד החינוך לסביבת MyTestbox. בואו נחזור לעמוד הבית. מצד שמאל יש לנו את ההתחברות, שבדרך כלל זה מתח הדרכות או כל מיני השתלמויות או למורים בתפוצות, אז אני נכנסת דרך צד שמאל. אוקיי, לוחצים על להתחבר. בסרגל העליון אנחנו מוודאים שהמערכת מזהה אותנו, אנחנו רואים שאנחנו גם מחוברים לבית הספר שלנו, יש מורים שנמצאים בכל מיני השתלמויות של מתח, אז שימו לב שאתם באמת מחוברים לשם בית הספר שלכם. נעבור קצת עוד פעם קצת על האתר, מצד ימין יש לנו את צפייה בבחינות, שזה בעצם לצפייה בלבד, כלי יצירת בחינה זה בעצם הסטודיו שלי, שפה אנחנו יוצרים את המשימות שלנו מאפס, והכל נשמר לכם בעצם בתוך מאגר הבחינות שלי, שאני תכף אתייחס את זה במהלך ההדרכה. אז קודם כל אני רוצה להתחיל אנחנו בעצם, אין לנו פה מאגר שהוא מאגר מוכן שמתח פיתחו, אתם יוצרים, אתם משתפים בבתי הספר, אתם בעצם יכולים גם להשתמש במאגר שקיים בבחינות, להעתיק משם, ואתם יכולים בעצם לקחת גם תוכן משלכם, וליצור מזה בעצם בחינות ותרגולים לתלמידים שלכם. אבל קודם כל, אתם יכולים גם לשתף בין בתי הספר השונים. אז אני אקח עכשיו איזושהי דוגמה, בואו נתחיל ממורה ששיתף אתכם באיזשהו לינק שהוא יצר, הוא יצר פעילות בסטודיו, הוא שיתף עם מורה אחר מבית ספר אחר, ואני מראה לכם, קודם כל נתחיל מזה, איך אני שומר את זה במאגר האישי, איך אני עורך את זה, אז נתחיל מזה, ואז נעבור בעצם ליצירת בחינה משלנו. אני אלמד אתכם בעצם על רוב התבניות היום, ואני אראה לכם גם שיש אפשרות בעצם, יש אפשרות גם בעצם לקבל הקלטות שלנו, חומרי עזר, יהיה לכם בעצם את הכל, אם לא נגענו היום בכל התבניות השונות בסטודיו.
אז קודם כל, ניכנס רגע לדף, תראו, הכנתי לי כבר איזשהו תוכן משלי, אני נכנסת כאן לאיזושהי פעילות שאני, ששיתפו אותי, אוקיי, מורה מבית ספר שיתף אתכם, פתחתם את הלינק, אוקיי, ראיתם שיש פה פעילות מאוד יפה, אז קודם כל תראו שמצד שמאל יש לכם אפשרות לשייך את המשימה, אני גם אסביר היום איך, איך משייכים משימה, בסדר? אנחנו נעשה ממש את כל התהליך מההתחלה ועד הסוף, אבל דבר ראשון, מה שאנחנו עושים כשאנחנו מקבלים לינק ממורה, נכנסים בסרגל העליון לאפשרויות נוספות, הנה פה, אוקיי? עריכת פעילות, לוחצים על עריכת פעילות, ובעצם אנחנו נמצאים בעצם בעותק של הפעילות, אגב, אני נלחץ על אישור, שימו לב איך התצוגה השתנתה לי פה, כשאני עומדת בעצם כאן על הפריט תוכן, אני יכולה בעצם ממש לערוך, אני יכולה ממש לשנות את הטקסט, אוקיי? ותראו שאני יכולה לעשות את זה גם מכאן, יש לנו פה פשוט אפשרות של עריכה, יש פה חלוקה לפי עמודים, בעמודים אני רואה שיש לי רק פריטי תוכן, בעמוד 2, כשאני עומדת על עמוד 2 ולוחצת עליו, אני יכולה לראות שיש לי פה ממש מגוון מאוד רחב של שאלות, וכל שאלה כזו, אני בעצם יכולה ממש לערוך, תראו, הנה יש לי את כלי העריכה, גם מפה וגם מפה, אוקיי? אני ממש יכולה לערוך את השאלה, אני יכולה לשנות את זה, תראו, יש אפשרות לשנות, למחוק, מה שתרצו להוסיף גם טקסט משלכם אם תרצו, רגע, אני באנגלית, תוכלו להוסיף גם טקסט משלכם, ואם אתם רוצים להסיר שאלות, אפשר גם מפה, כשעומדים על כל שאלה, בשורת השאלה, שזה מין קצת ממורכר כזה, תראו שיש לכם את החץ הקטן הזה, יש לנו המון דברים פה, אנחנו יכולים לשכפל שאלות, לשנות את השם, למחוק את אותה שאלה, או להעתיק ולהדביק אפילו לפעילות אחרת, אני אראה לכם את זה במהלך ההדרכה, אנחנו יכולים גם להוסיף שאלות נוספות, את זה אני גם מלמד אתכם על כל מיני מגוון התבניות שיש לנו פה, אז בעצם בואו נעשה עכשיו איזושהי פעולה פשוטה, אני לא רוצה עכשיו את השאלה הפתוחה הזו, אני עומדת על זה, לוחצת על החץ הקטן הזה באותה שאלה ומבצעת מחיקה. אוקיי? גם נותן לי איזושהי התראה, כן למחוק, לוחצת על מחיקה, והנה בעצם מחקתי את השאלה, והשאלה שהייתה שאלה בעצם 4 הפכה להיות בעצם שאלה 2. אז אנחנו רואים שבעצם גם הסדר משתנה לנו, אתם תראו, אני נמצאת כאן בתוך תפריט השאלות, לצד זה יש לכם גם משקלים, שאתם יכולים בעצם לשנות את כל המשקל היחסים, אתם רוצים להתערב בזה, אתם גם יכולים לשנות את המשקלים, מה שחשוב שזה סך הכל יגיע ל-100, אי אפשר לתת גם שאלות בונוס, אז חלק שהוא מאוד מאוד חשוב, כאן החלק של המשקלים, אתם יכולים בתבנית העיצוב, הנה כאן, אוקיי? יש לכם לשנות את זה, אם אתם רוצים לשנות את זה לערבית, לדוברי ערבית, או לערכה באנגלית, למורה המורים לאנגלית, אז יש לכם את כל אפשרויות העיצוב, סגנון עיצובי, לשנות רקעים, ניווט והנפשה, כיתוב, אני אתייחס לזה גם במהלך ההדרכה, חוזרים מימין למטה לתפריט השאלות. בסרגל העליון אנחנו יכולים להתאים את זה לנייד, או ללפטופ, או לסמארטפון, אבל בעצם אלה רק תצוגות, אוקיי? מה שחשוב באפשרויות נוספות בסרגל העליון, ללחוץ על מאפיינים, אוקיי? ואז פה ממש להגדיר את זה, אם זה לא לחוץ על מותאם לנייד, תעשו את זה כך. אני רק אומרת שלא כל התבניות בסטודיו הן בעצם מותאמות לנייד. אני אחזור על כל הדברים האלה עוד פעם ועוד פעם, ככה שזה יחזור עלינו במהלך כל ההדרכה שלנו. אוקיי? מה שכן אני רוצה לשתף אתכם רגע בצ'אט, יש לי פה ממש, יש לנו ערוץ של מתח עם כל סרטוני ההדרכה שלנו, אני שמה לכם את זה רגע בצ'אט, רגע, נעבור כאן ל... אני עוברת רגע לכולם. תראו, אני משתפת אתכם בכל
התבניות השונות. אין טעם שאתם תשלחו לי עכשיו בצ'אט כל מיני שאלות, כי יש את המלוות שיכולות לענות לכם, אני לא אהיה מרוכזת בצ'אט, מתנצלת אם אני לא עונה לכם, בסוף ההדרכה אני כן אתייחס, כי אני רואה שאתם שולחים לי גם כן, אז תמיד אפשר לשאול את גלית שביט, ואת רונית בוכבוט, ואת אתי אוסוביצקי, אז באמת תעלו להם את כל האפשרויות בצ'אט. אני חוזרת רגע לכאן, בעצם אחרי שערכנו ושינינו, יש לכם את כל העריכה ושיניתם את הכל, אנחנו כמובן נסביר לכם דרך התבניות על כל האפשרויות שיש לכם היום, לוחצים מצד שמאל על שמירה, אוקיי? וזה נשמר לכם אוטומטית במאגר הבחינות שלכם, במאגר האישי, ויש לכם אפשרות גם אחרי ששמרתם ויצאתם, שימו לב, אתם תוכלו בעצם לשייך את הפעילות כמשימה, אני מראה לכם את זה עכשיו, אוקיי? לוחצים מצד שמאל על שיוך, אני גם אחזור על זה בסוף ההדרכה, אוקיי? מגיעים ל... בעצם פה, בעצם המורה מגדיר איך הוא משייך את המשימה, לאיזה קבוצה, לאיזה תלמידים, לאיזה כיתה. אז יש לנו קודם כל את פרטי המשימה. אז אנחנו יכולים בעצם פה לשנות את התוכן לתלמידים, את כל העניין של ההנחיה. בחלק העליון בשם המשימה, אתם גם יכולים לשנות גם את שם המשימה, אוקיי? אז יש לכם את כל האפשרויות האלה. כשאנחנו יורדים קצת למטה, לכל מורה בעצם, הוא יוכל למצוא בעצם את הכיתות שלו ואת הקבוצות שבעצם מותקנות לכם, אם זה דרך המשוב או סמארט סקול או כל מערכת אחרת, ואז אתם יכולים בעצם לסמן או את הקבוצות שלכם, או את הכיתות M שלכם, זה מופיע כבר פה. אם יש איזושהי בעיה, תפנו לרכז התקשור, שיפנה או לתמיכה שלנו, והם יסמכו לתת לכם מענה. אוקיי? וגם פה יש לנו כפתור כזה של הוספה של תלמידים בודדים. אם יש תלמיד אחד שאתם רוצים, או קבוצה של תלמידים שאתם רוצים בעצם לשייך להם משימה בהתאם לצרכים השונים, אז אנחנו לוחצים פה על הוספה של תלמידים בודדים, יש לנו את האופציה של בחר קבוצה, הנה אני בוחרת הקבוצה, ומסמנים מספר תלמידים בודדים, לוחצים על אוסף, נותנים שם לקבוצה, אוקיי, נגיד אני אתן לזה שם לקבוצה, למשל... אוקיי, שומרים כקבוצה, ובעצם אנחנו יכולים רק לתלמידים המסוימים האלה לתת את המשימה. זה בעצם, אנחנו מדברים על פרסונליזציה, זה המענה לנו שאנחנו נותנים בעצם לשונות. אוקיי? בשלב הבא, בסוג המשימה, שלב 3, יש לנו את כל האפשרויות. עבודה ללא ציון, שהתלמיד בעצם מקבל משוב מיידי מהמערכת, כשהוא לוחץ על השאלה, על התשובה, ועבודה עם ציון, אוקיי? הצג, אני יכולה לבחור בהצג, שהתלמידים יראו את הציון, או אני יכולה להסתיר מהם את הציון, שבעצם רק הציון יופיע למורה בלבד. ושימו לב לתאריך, יש לנו פה תאריך התחלה ותאריך סיום, אבל כשאני עוברת למצב של בחינה, הנה כאן, אוקיי? בסוג הפעילות, אוקיי? אנחנו יכולים לראות שבעצם אנחנו יכולים גם להגדיר שעות למורים. בואו נלחץ רגע. אז בעצם אני יכולה להגדיר מהיום להיום, למשל מה-24 ל-24, אוקיי? ובשעות אנחנו ממש יכולים להגדיר את זמן התחלת המבחן, אוקיי? טוב, אני צריכה לעשות את זה כבר על התאריך של היום, וסיום המבחן, אוקיי? זה לגבי מבחן. ופרסום משוב וציון, אם אתם רוצים שמיד הגשת המשימה, התלמידים שלכם בעצם יקבלו כבר את הציון, או רק לאחר בדיקת מורה, או במועד אחר שבעצם כל התלמידים באותו יום ובאותה שעה שאני אגדיר, התלמידים כולם יקבלו בבת אחת את הציון. אנחנו לוחצים על שיוך, אוקיי? וברגע זה המשימה שויכה לתלמידים. עכשיו יש לנו גם פה אפשרות לשלוח קישור למשימה. אנחנו לוחצים על הקישור, על החלק הכחול הזה, קישור, ואז אפשר להעתיק את הלינק הזה לכל מיני מדיות אפשרויות, לוואטסאפ של התלמידים, אפשר להעתיק את זה לגוגל קלאסרום, לכל מיני אתרים שבעצם אתם רוצים לשתף איתם את הלינק למשימה, תלמידים נכנסים ישר לתוך המשימה, זה אומר שהם צריכים להתחבר עם הזדהות, ואז יש להם חיבור ישיר לתוך המשימה. קורה ומשהו לא מסתדר עם הלינק,
בואו נצא מזה רגע, מהמשימה עצמה. אוקיי? אז תמיד התלמידים יכולים להתחבר למיי טסט בוקס, המשימות שלי, ובעצם לקבל פה את המשימות שלהם, את המשימות שאנחנו משייכים. אוקיי? אז הנה המשימה, אתם רואים אותה? גם אתם המורים, אתם יכולים, הכל, בעצם כל המעקב שלכם מתבצע במשימות שלי. כשאתם משייכים את המשימה, והתלמידים בעצם מתחילים לשלוח לכם חזרה את המשימות שלהם, תראו למשל דוגמה טובה פה, אני רואה שלושה תלמידים הגישו לי את המשימה, שני תלמידים במהלך המשימה, ו-12 תלמידים טרם לא הגישו לי את המשימה, וכשאני נכנסת, אני ממש יכולה לקבל, אבל אני אתייחס לזה אחר כך, בואו נתחיל בעצם, ואחרי זה אני אחזור לכל החלק הזה. אוקיי, אז קודם כל, לפני שאנחנו מתחילים ליצור ב-My Test Box, ביצירת בחינה, אז אנחנו מכינים לנו איזשהו תוכן. אנחנו יכולים להשתמש במאגר הזה, אבל יש את אפשרות רק להעתיק. אי אפשר ממש לקחת פעילויות מצפייה בבחינות. אוקיי? אז אנחנו פשוט משתמשים בכל מיני תכנים שאנחנו רוצים, אם זה מרשת האינטרנט. אני חושבת, ואני ממליצה לכם, זה להכין לכם איזה שהם דפים מוכנים כבר מראש, דפים שהיו לכם וליצור מהם משימות מתוקשבות, תראו שפשוט הכנתי לי את כל מה שאני צריכה, ואז אני מאוד יכולה להיות מאוד ממוקדת. אז מה אנחנו צריכים קודם כל, אוקיי? אנחנו צריכים, לפני שמתחילים, כמו שאמרתי, חשוב לנו שיהיה לנו תוכן, אוקיי? וכמה שאלות שחשוב שנשאל לפני שאנחנו יוצרים את השאלון, מה מטרת הפעילות שלנו, האם היא נועדה לבדוק ידע מקדים, הבנת נושא שנלמד, תרגול, מבחן, אוקיי? איכן אני מצפה שהתלמידים יבצעו את הפעילות, במהלך שיעור בכיתה, יכול להיות שאתם עוד תותו תחזירו גם את תלמידי התיכון לכיתות, במהלך שיעור שמתקיים בזום, עבודה עצמית בבית, התלמיד בעצם כלומד עצמאי, ומה היקף הפעילות המתוכננת? האם כדאי לי לפצלם עם מספר עמודים? יש את האפשרות הזאת בסטודיו, בעצם ממש לחלק את הפעילות למספר עמודים, ואפשר גם לחלק לפי נושאים שונים. אוקיי? מה חשוב לי כמורה ללמוד מהיחידה, בסדר? הראיתי לכם, יש לנו בעצם מערכת לניהול למידה LMS. הרגע הראיתי לכם את זה, שבעצם היא מאפשרת לי כמורה לנהל מעקב אחר משימות התלמידים, ולבצע הערכה מהצוות באמצעות מגוון של דוחות. אני אראה לכם את הדוחות האלה בהמשך ההדרכה. יש פה הרבה דוחות שבלחיצת כפתור אתם יכולים בעצם לקבל המון המון נתונים על המשימות ששייכתם לתלמידים ועל התלמידים עצמם. ומה תאפשר לי מערכת לניהול הלמידה? לשייך את המשימה, ראינו את זה עכשיו, לעקוב אחר משימות התלמידים, אני הראיתי לכם את זה קצת בקצרה, לקבל תמונת מצב כיתתית או לפי תלמיד, לנתח מידע על התלמידים באמצעות דוחות, והבנת התוכן שנלמד בלחיצת כפתור, זה בעצם יש לנו את זה בדוחות שלנו, אוקיי? אז זה בעצם מה שאנחנו בעצם נלמד היום, ואני קודם כל, לפני שנתחיל בעצם ליצור מהתוכן שאני הכנתי כאן, אני רוצה להראות לכם את הפעילות שאני הכנתי מאפס, אני רוצה להראות לכם קודם כל את התוצר המוגמר, ואז תראו בעצם שגם אתם יכולים ליצור ממש את אותו דבר. אז בואו ניכנס למאגר הבחינות שלי, שזה בעצם פה הכל נשמר לכם. כל מה שתיצרו בסטודיו נשמר במאגר הבחינות שלי. ניכנס למאגר הבחינות שלי, אוקיי? שימו לב שבעצם יש לנו פה ככה. תיקיות שלי זה נמצא במאגר האישי, כל דבר שתיצרו בסטודיו נמצא במאגר האישי, ויש לנו גם מאגר בית ספרי, זה אומר שאנחנו יכולים לשתף פעילויות שהכנו, גם עם מורים בבית הספר שלנו, והם יכולים לשייך אותם. אוקיי? אז קודם כל, תיקיות שלי, יש פה פעילות נחמדה שהכנתי על היישובים בישראל, המרחב הישראלי, בואו אני אראה לכם בעצם מה יצרתי, בקלי קלות. אז אנחנו נכנסים כאן, פשוט לוחצים על הפעילות, אוקיי? זה אחרי שיצרתי אותה בסטודיו מאפס. שימו לב שבעמוד הראשון, יש לנו קודם כל איזו תמונת רקע מאוד יפה,
מכניסה ככה את התלמידים לאווירה, ויש לנו גריין ממש מקסים, אתם גם יכולים ליצור דבר כזה, איזשהו סרטון פתיח שיוצר איזשהו גירוי לתלמידים להמשך הפעילות, אז אני אראה לכם איך עושים את זה היום. אני לא אגע בכל התבניות השונות, אבל נשתדל בעצם לגעת בעצם בתבניות שבאמת חשובות לכם כמורי תיכון ויוצרי מבחן, אבל אני כן אראה לכם את כל האפשרויות עכשיו, בתוצר המוגמר, וחלק מהתבניות אנחנו ניצור ביחד. אז תראו שהמשימה, בעצם הפעילות היא מורכבת בעצם מ-11 עמודים. תראו, פה יש למטה את כל מספור העמודים, אני חילקתי את זה, פיצלתי את זה ככה, בעמוד 2 שמתי איזשהו קטע מידע, פיצלתי את העמוד לשתי עמודות, יש לנו פה שאלה פתוחה, ובתוך השאלה פתוחה בשדה שהתלמיד כותב, שימו לב שיש פה ממש עורך תוכן עבור התלמיד, הוא יכול ללחוץ פה על הפלוס, הוא יכול לעלות כל מיני קבצים, הוא יכול בעצם להכניס תמונה או לצלם מתוך המחברת שלו ולשלוח לכם. יש פה למורה המתמטיקה עורך תוכן מדהים שהתלמיד יכול להשתמש בו עם כל הסימנים המתמטיים, כלי הצייר. השדה הזה הוא בעצם אין לו סוף, הם יכולים להקליד כמה שהם רוצים. יש פה את, ממש את כל האפשרויות בעורך התוכן בשאלה פתוחה. יש לכם שאלה, בעצם שאלת רב ברירה, שהתלמידים יכולים לענות על כמה תשובות אפשריות, אוקיי? או יש להם אפשרות אחת בעצם, יש לכם את זה בעצם בתבנית שאלת רב ברירה, עמוד 3, השלמת משפטים, בעצם התלמידים גוררים את התשובה למקום, ואז יכולים לבצע בדיקה, אבל אם זה בתצוגת מבחן, אז אין להם את כפתור הבדיקה, שאלת קלוז שהיא רב ברירה, שאלה עם מילה חסרה, שימו לב שיש פה 3 מיומנויות של רמות קושי שונות, מחסן מילים, רב ברירה, ובעצם פה התלמידים ממש מקלידים את התשובה, אוקיי? שזה רמות קושי שונות, ואתם יכולים בעצם לעשות את כל אחת מהן, אוקיי? ויש פה תבניות גרירה, בעצם פה ביקשתי בעצם מהתלמידים לגרור את המיקום של היישובים במפה לאזור המתאים. אני לא מרן, כי אני רוצה בעצם להתקדם עם הדרכה, אנחנו כבר קצת מתעכבים, אז אני אראה את זה במהלך ההדרכה, את כל הדוגמאות, אפשר למתוח קו, יש לנו גם את זה, רצף, לסדר משפטים, אפשר לקחת את זה גם לספרות, לקחת איזשהו קטע ספרותי בשם, יסדרו את זה ברצף הנכון, אז בעצם כאן הם מסמנים בעצם את כל הרצף, הם יכולים גם לבצע בדיקה, סלים, למיין, כל העניין של המיון הזה, שזה ממש ממש משחק ממש מגניב, של מיון, של טבלה, בעצם משחקית, ממש כמו טטריס כזה. אוי, רגע, אני אעצור את הכל כאן. וכאן סרטון עם תשאול, אנחנו לא נגיע לזה היום, אבל יש לנו תבנית שממש מסבירה על זה, ועוד הדרכות מוקלטות, אבל תדעו שזה קיים. אפילו משחק קרון נחמדי. אוקיי, וכלי שיתופי קיים, שהתלמידים ממש יכולים לצלם ולעלות בעצם, ושכל התלמידים יראו את גלריית השיתוף בלוח השיתופי, ולמורי התיכון שמאוד מאוד רוצים את זה היום, ואני אראה את זה היום, בעצם שאלות הבחירה שאפשר לקחת מספר שאלות, ואתם יכולים, התלמידים יכולים לבחור 2 מתוך 3 שאלות, 4 מתוך 2 שאלות מתוך 4, מה שאתם תחליטו. זהו בעצם. אז הראיתי לכם איזשהו תוצר מוגמר, ועכשיו אנחנו עוברים ל-hands on, בעצם לעשייה. ואני מקווה שאחרי ההדרכה הזאת אתם ממש תתנסו. אז בואו נצא מפה, מהפעילות הזו. אני חוזרת לעמוד הבית, תראו מפה, של my test box. אוקיי, נכנסת ליצירת הבחינה, הנה מכאן. אוקיי, אז קודם כל נחזור על דברים, אוקיי? שם הפעילות, אוקיי? אנחנו כותבים מצד ימין את שם הפעילות, אני אקרא לזה היישובים בארץ ישראל, כמובן כל אחד ותחום התוכן שלו, אנחנו לומדים פה בעצם ליצור
זה מתאים לכל תחום, אז זה לא משנה אם אני כרגע עושה פעילות על גיאוגרפיה, עברית, שפה, אנגלית, התבניות בעצם עובדות אותו דבר. אוקיי? היישובים בארץ ישראל. ובסרגל העליון, כפי שאמרתי, יש תצוגות שמותאמות למחשב או לפטופ או נייד, זה אומר שאם אתם רוצים שוב להתאים לנייד, אז זה לא מספיק שלחצתם רק על תצוגה, כי זה רק תצוגה. אתם הולכים פה לאפשרויות נוספות, מאפיינים, ואז שימו לב, פה אם אתם רוצים שהפעילות תהיה מותאמת לנייד, תסמנו את האופציה הזו, אוקיי? פשוט תסמנו את האופציה הזו. אני רגע חוזרת על זה, אפשרויות נוספות, מאפיינים, רוצים שזה יהיה מותאם לנייד, תסמנו את האופציה הזאת. פה יש לכם כל מיני הגדרות, אתם יכולים לבחור בין לימוד או של התלמידים יוצג שזה בעצם הערכה או מבחן, אבל מה שחשוב זה לא מה שהצגתם פה, מה שחשוב זה איך תשייכו את המשימה בסופו של דבר, אם זה מבחן או עבודה עם ציון, זה מה שחשוב, אוקיי? אז ככה, בלהזין את ההנחיה לתלמיד, אתם יכולים לרשום להם למשל הפעילות עוסקת ביישובים בארץ ישראל, סתם אני כותבת לכם משהו קצר, אתם כמובן אחראים על התוכן של ההנחיה, שימו לב לשכבות הגיל, מכיתה עד כיתה, אנחנו יכולים ממש להגדיר פה לאיזה כיתה זה מתאים, אתם יכולים לבחור פה, יש לכם פה פשוט את כל המבחר הזה, אז אני פשוט מקלידה, לא משנה עכשיו לתת, ובבחירת התוכן אנחנו בוחרים את תחום התוכן, אוקיי, ואני פה אסמן לי את גיאוגרפיה, הנה גיאוגרפיה, אדם וסביבה, ולוחצת כאן על אישור, אוקיי? בואו נחזור רגע לתצוגת מחשב. שימו לב שיש לכם פה תצוגת מבחן, תצוגת תלמיד עבודה ללא ציון, שאתם תמיד תוכלו לראות גם איך התלמידים שלכם רואים את זה. אבל שוב, זה רק תצוגות, מה שחשוב זה איך תשייכו את זה בסופו של דבר. אוקיי? חשוב מצד שמאל, בכל שלב ללחוץ על כפתור השמירה. בכל שלב, שלא תאבדו את מה שעשיתם, חבל, אתם תאבדו על זה, ופתאום קורה משהו, לא יודעת מה, הפסקה, תקלה, לא רוצים שתאבדו את זה, אנחנו באמת אכפת לנו מכם, תלחצו בכל שלב על שמירה. אוקיי, אז אני משתמשת עכשיו בתוכן שלי, שהכנתי מראש, וככה. יש פה, אנחנו אמרנו שאני רוצה להטמיע בעצם סרטון מתוך יוטיוב, שיהיה בעצם פתיח לפעילות שלי. אז קודם כל אני מעתיקה, תראו בואו, מפריעה, לא יודעת מה זה, אוקיי. אוקיי. אז ככה, אני רגע אכנס רגע לסרטון הזה, זה הסרטון שראיתם שאני הכנסתי לפעילות, וכשאנחנו רוצים להטמיע סרטון, מה שאנחנו עושים בתוך הסטודיו, אוקיי, אנחנו בעצם לוחצים על הוספת שאלה בעמוד הראשון, ואנחנו משתמשים בפריט התוכן. שימו לב שפריט התוכן נפתח ראשון, אבל יש לכם פה מגוון של תבניות, תבניות תוכן, שזה בעצם לא שאלות, זה רק תוכן או כל מידע שאתם רוצים להכניס לתלמיד, קטע מידע, איזשהו סרטון, הדמיה, יישומון, זה בעצם פריט התוכן. תבניות התשאול, אוקיי? יש לכם פה שאלות, שאלה פתוחה, תבנית שאלה פתוחה, רב ברירה. שימו לב ששאלת גרירה, השלמת משפטים ומתח קו, הם מוגדרים כלא מותאמים לנייד, אז צריך לשים לב לזה שאם הגדרתם פעילות מותאמת לנייד, אבל רציתם להשתמש בהשלמת משפטים, אז יהיה לתלמידים קושי בעצם עם התבנית הזו. תבניות משחק, תבניות מתמטיקה, ו... תבניות עם מקבצי שאלות. עכשיו אני מתייחסת לפריט התוכן, אוקיי? אני רוצה להכניס סרטון, אז אני משתמשת בעצם בתבנית של פריט התוכן, נכנסת לפה, אנחנו בעצם משתמשים באורך התוכן שלנו. שימו לב שיש לנו להכניס סרטון, להכניס תמונה, או להקליט את עצמנו, יכולים להכניס טבלה, אבל אני כרגע רוצה להכניס סרטון. אני בעצם, אני לא בעצם מדביקה, רגע, סליחה,
ניכנס רגע לסרטון עצמו, אני לא מדביקה את הלינקס של הסרטון פה לשדה הזה, אני משתמשת באייקון הזה של הכנס או ארוך סרטון. אוקיי, אז בואו ניכנס רגע, נפתח רגע את הדוק שלנו, אני מעתיקה את הלינק של הסרטון, אפשר גם מתוך יוטיוב, כבר פתחתי את זה ביוטיוב, אז אני מראה לכם את זה מפה, פשוט הלינק של הסרטון, הנה, כשאנחנו בתוך הסרטון יש לנו את הלינק, אני לוחצת כאן על העתק, אוקיי? חוזרת לסטודיו שלי, ומה שאני עושה עכשיו, אני מכניסה את הסרטון דרך האייקון הזה, בעצם התמאה של סרטון. איפה שזה מעבב לי פה, הדבק וקישור, ויש לנו בעצם את הסרטון בתוך הפעילות, אוקיי? מה שאני רוצה עכשיו, שזה יהיה ככה נורא יפה ומעוצב, אתם יכולים באורך התוכן למקם אותו קצת באמצע, אפשר ללחוץ על זה וקצת להגדיל אותו אם רוצים. אוקיי, בואו נעשה על 600. אוקיי, אצלי משהו, ואני אפשר גם למתוח את זה. הנה ככה, אתם יכולים ככה עם ה... פשוט לעמוד על הקודקודים האלה ולמתוח אותו קצת, שהוא יהיה יותר גדול ויפה ככה, ממש במרכז המסך. אני לוחצת עכשיו על אישור, ותראו איזה יופי, יש לי פה סרטון. אני אספר לכם גם עוד משהו, שאתם עושים התמאה בדרך הזו, זה בעצם חותך את כל הפרסומות שיש בהתחלה, כל מיני פרסומות מקדימות כאלה. אוקיי? ותראו איזה יופי, התלמיד לוחץ ישר, הוא לא צריך להיכנס ליוטיוב עם כל הגירויים שיש מפה. אז יש לנו בעצם סרטון פתיח, והשלב הבא שאני רוצה לעשות בעמוד השני, תראו, יש לנו פה אפשרות להוספת עמוד, אני לוחצת כאן על הוספת עמוד, ועכשיו אני רוצה בעמוד השני, תראו שלחצתי על הוספת עמוד למטה פה, בעצם יצרתי עמוד חדש, אוקיי? אז בעמוד השני בעצם מה שאני רוצה לעשות זה להכניס קטע מידע מצד ימין, ושאלות מצד שמאל, שיהיה לתלמיד הרבה יותר נוח, וגם יותר נוח פדגוגית, שהם בעצם יהיה להם את הטקסט, ואת השאלות מצד שמאל, שהם לא יצטרכו כל פעם לעלות לטקסט, לרדת עם העיניים, אנחנו לא רוצים לעייף אותם, אוקיי? אז בואו אני אראה לכם איך אני עושה את זה, אוקיי? אז קודם כל אני לוחצת על הוספת שאלה, לוחצת כאן על תבניות תשאול, בוחרת, בואו נבחר קודם כל בשאלה פתוחה, אוקיי? לוחצת בתבניות התשאול על שאלה פתוחה, ויש לנו כאן בעצם, תראו, יש לנו שלושה שדות, שדה אחד של שאלת ההנחיה, שדה שני של תשובה, ומכוון לתלמיד, ומכוון למורה, אני אסביר על כל אחד מהשדות האלה. אז קודם כל בשאלת ההנחיה, אנחנו מכניסים שאלה. אוקיי, הנה כבר יש לי פה שאלה שהכנתי, בואו נעתיק אותה רגע. חוזרת לסטודיו, ומדביקה את השאלה בשדה העליון. אוקיי, הנה, פייסט, ויש לי את השאלה. אז תראו, כשאני בעצם עוברת כאן בחלק למעלה לתצוגה מקדימה, אני יכולה לראות איך השאלה תופיע גם לתלמיד. אוקיי, אני כרגע נמצאת על תצוגה של מבחן, וככה בעצם התלמיד, הוא לא יראה גם את התשובה, אוקיי? אז בואו נחזור רגע לתוכן, ותראו שפה בתשובה, אם אתם רוצים לתת לתלמידים את התשובות, שהם יראו אתם, ולמשל אם בחרתם כעבודה ללא ציון, אז אתם יכולים פה להקליד את התשובה, זה לבחירתכם. מכוון לתלמיד, זה לתת להם בעצם כל מיני טיפים שונים לכתיבת, אתם רוצים שהם יכתבו לכם באופן מסוים, לתת להם כל מיני טיפים שונים, אז אפשר להשתמש במכוון לתלמיד, ומכוון למורה זה בעצם אם אתם משתפים עם מורים אחרים ואתם רוצים שכבר תהיה להם את התשובה ושהם יוכלו רק להקל עליהם קצת, שהם ידעו מה התשובה הצפויה מהתלמידים, אתם בעצם כותבים במכוון למורה. אוקיי, אז בואו נלחץ רגע על אישור, אני לוחצת על אישור, אוקיי, ויש לי פה את השאלה. אבל אני רוצה גם תוכן שיהיה לי מצד ימין. אז בעצם אני לוחצת כאן על הוספת שאלה, אני נכנסת, תראו, לפריט התוכן, ואני אקח עכשיו תוכן מתוך הספר, אני אכנס רגע לספר שלנו, רגע, אחד הספרים שלנו בכותר,
כמובן שאם אתם מחוברים, תראו שאני כבר מחוברת בעצם, אני רגע אכנס ואני אקח תוכן מתוך הספר שלנו. רגע, נכנסתי בטעות לספר הלא נכון, סליחה. אוקיי, בואו נבחר בעצם את הספר המרחב הישראלי. כמובן שאתם יכולים גם להשתמש בספרים שיש לכם, שמוצאים לכם, שפתוחים לכם לתיכון. רגע, אני רואה שיש קצת איטיות. גיאוגרפיה, ניכנס פה רגע לספר. אוקיי, בואו ניקח איזשהו קטע מידע פה, הנה, למשל ניקח את הקטע הזה, תראו בספר בעצם אנחנו מסמנים איזשהו קטע עם העכבר, ואפשרויות ההעתקה הן אחרות, זה לא כמו שאני לוקחת בוורד, העתק הדבק וזהו, אני פשוט צריכה לסמן עם העכבר על הספר, בסרגל הזה אני לוחצת על העתק, ואז חוזרת לסטודיו, ופשוט מדביקה בפריט התוכן את קטע המידע, אוקיי? ולוחצת כאן על אישור. אוקיי? עכשיו אני רוצה לסדר שהקטע מידע יהיה למעלה, אז תראו, בעצם מה שאני עושה כאן מצד ימין, אני גוררת אותו למעלה. זו אופציה שהיא מאוד טובה, גם אם אתם רוצים עכשיו לשנות מיקום של שאלות, תכנים, אז יש לכם אפשרות לגרור בעצם, אוקיי? ועכשיו אני רוצה שהשאלה שלי, השאלה פה, תופיע לי בעצם מצד שמאל. אז מה שאני עושה בעצם, תראו על כל עמוד, יש לנו את אייקון הפריסה, אוקיי? אז בעמוד 2, כמו שראיתם בפעילות שהכנתי, אני רוצה לפרוס את זה לשתי עמודות. אז אני לוחצת קודם כל על פריסת עמוד, מגדירה את זה, עוברת לשתי עמודות, הנה כאן, ובעצם פרסתי את העמוד שלי לשתי עמודות. השלב הבא, זה בעצם להעביר את השאלה הזו לצד שמאל. אני לוחצת כאן על עריכה, הנה כאן, וליד התוכן יש לנו עיצוב, אני לוחצת על עיצוב, ותראו שזה המיקום בברירת המחדל תמיד יהיה לכם בצד ימין, אז אני פשוט ממקמת את זה, את מיקום העמוד בצד שמאל, ולוחצת על אישור, ותראו איזה יופי, בעצם כבר הכנתי איזשהו דף מעוצב של קטע מידע מצד ימין, ושאלה מצד שמאל. אני רוצה להוסיף עוד שאלות, ואני אלמד אתכם עוד על תבניות. בעצם אני לוחצת כאן על הוספת שאלה. אני עוברת עכשיו לתבנית הרב ברירה. אוקיי? לוחצת על תבנית הרב ברירה. ויש לי גם שאלות מוכנות, שזה הכי פשוט. מהו מטרופולין? אוקיי? אז אני כותבת כאן. אוקיי, ואז תראו שאני גם הכנתי לי מראש בעצם שאלות שהן רב ברירה, אני גם אפילו סימנתי לי את התשובה הנכונה, אז קודם כל בואו נעתיק את זה, אני לוחצת כאן על העתק, חוזרת לסטודיו, ותראו בשביל שזה לא יהיה בבולט כזה, מה שאני ממליצה לכם זה בעצם לעבור במקום פייסט, במקום שזה יהיה עם העיצובים, והרבה מורים שואלים אותי, אני לא רוצה עם העיצוב שהיה לי קודם, איך אני מעתיק את זה שזה יהיה נקי? אז תראו, אתם לא עושים paste, אתם עושים paste as a plain text, אוקיי? אז פשוט paste as a plain text, ואז זה לא יהיה עם הבולט שהיה לנו, בעצם עם הבולט שהיה לנו קודם. אוקיי? ואז זו השאלה הנכונה, אז מה אני עושה עכשיו? אני לוחצת פה ומסמנת אותה. אני יכולה לבחור אם זו תשובה אחת נכונה, או יותר מתשובה אחת נכונה. יש לכם את האפשרויות האלה כאן, אוקיי? אז אני עוברת לשאלה הבאה, ואלה התשובות בעצם הלא נכונות שלנו, אז אני מוסיפה בעצם כאן, הנה. כמובן אפשר להוריד את העיגולים הקטנים האלה, חוזרת, ובואו ניקח שאלה את התשובה השלישית. כן, תזכרו כאן, הוספת תשובה, אתם יכולים כמה תשובות שאתם רוצים, יש לכם כל פעם את הפלוס הזה. ו-paste is a plain text, הנה כאן,
ועכשיו אני פשוט לוחצת על אישור. אל תשכחו, עיצוב, מיקום, צד שמאל, אוקיי? הסברנו את זה קודם, ליד התוכן, רוצים לשנות את המיקום של השאלה, צד שמאל, לוחצים על אישור, והנה בעצם יש לנו פה את שאלת הרב ברירה. תראו אם אני עוברת עכשיו מתצוגת מבחן לעבודה ללא ציון, אז כשאנחנו בעבודה לתלמידים, שייכתם להם את המשימה כעבודה ללא ציון, יהיה להם אפשרות בדיקה. אבל אם שייכתם לו את זה כמבחן, לא יהיה להם בעצם את אפשרויות הבדיקה. אוקיי? אז בעצם, הנה כך. ולא לשכוח בכל שלב, ללחוץ על שמירה, שלא תאבדו שום דבר חד וחלילה. אוקיי? אז עד שלב הבא. אני עוברת עכשיו להוספת שאלה, שאלה נוספת, שאלת קלוז, אוקיי? אני מראה לכם בעצם את האפשרויות שיש, אוקיי? לוחצים על הוספת שאלה, הנה כאן, ויש לנו פה את תבנית הקלוז. בואו נלחץ על זה. בתבנית הקלוז יש לנו שתי אפשרויות. תראו באורך התוכן טקסט, הנה כאן, והוספת שדה שהוא רב ברירה. אז יש קלוז שהוא רב ברירה, ומילה אחת שהיא מילה חסרה, שהתלמידים צריכים להקליד את התשובה. אז בואו ניקח איזשהו קטע מתוך המרחב הישראלי, ניקח איזשהו קטע ונהפוך את זה רגע לקלוז, נעתיק את זה, נחזור לסטודיו, רגע, אוקיי, ובשאלת ההנחיה אנחנו בעצם מדביקים, אוקיי, את קטע המידע. ומה שאנחנו עושים עכשיו, בתבנית של שאלת קלוז, שאלה שאני רוצה שהיא תהיה רב ברירה, בואו ניקח למשל את המילה הפרברים, אני מעתיקה אותה, אני עושה כאן קופי, אוקיי, ולוחצת כאן על הוספת שדה רב ברירה. הנה כאן, אוקיי, ואז אני נותנת בעצם תשובות שהן גם לא נכונות. הערים, היישובים, אוקיי? אתם יכולים לתת כמה תשובות שהן לא נכונות, אבל שימו לב, כאן, בחלק הזה, ערבול תשובות, כן או לא, זה מאוד חשוב במבחנים. תמיד שואלים אותנו, רגע, איך התלמידים בעצם, אני רוצה שכל תלמיד יקבל את הרצף אחר, אז זה חשוב בעצם במבחן, לסמן על כן על ערבול תשובות, שכל תלמיד יקבל את זה ברצף אחר. אז לוחצים כאן על אישור, ובואו נלך רגע לתצוגה מדהימה ונראה מה יצא לנו פה, והנה בעצם זה קלוז, שהוא רב ברירה, אוקיי? אז הנה קלוז שהוא רב ברירה, אנחנו בעצם, התלמידים יכולים לסמן פה את התשובה, אם זה מבחן אז לא יהיה להם את אפשרות הבדיקה, כמו שציינתי קודם, וברגע שזה בסדר לנו, תמיד אפשר ללחוץ על אישור. אני מראה לכם איך עושים את זה על מילה חסרה, אוקיי? אם אנחנו רוצים לקחת למשל את המילה שימושי הקרקע, אנחנו כאן לוחצים על קופי, מעתיקים פשוט המילה בשביל לחסוך לנו עבודה, ומילה חסרה בכלל, לא קלוז, זה בעצם תיבת הטקסט פה. אוקיי? לוחצים על תיבת הטקסט, ו... פה בעצם נותנים את התשובה. אוקיי? אתם יכולים לעשות עוד משהו, ואני רואה את זה גם בהרבה פעילויות בלשון שלנו. למשל, אם אתם רוצים, אתם יכולים לעשות שימושי, אם אתם רוצים בכל זאת שהתלמידים לא יחשנו על, למשל, אם כתבו שימושי קרקע בלי היוד, למשל, בהתחלה. אוקיי? זה בעצם לתת להם כל מיני אפשרויות כאלה. אפשר, אוקיי? אז בעצם יש את האפשרות הזאת. אז בואו נלחץ רגע על אישור, וכשאנחנו לוחצים כבר על אישור, אני רוצה רגע להראות לכם את זה, איך זה יצא. הנה זה פה, בואו נעביר את זה רגע לצד שמאל, אמרנו בעיצוב, בכל תבנית יש לנו את האפשרות, ברגע שהגדרנו את פריסת העמוד, אנחנו יכולים למקם את זה בצד שאנחנו רוצים, על אישור, והנה בעצם, יש לנו כאן גם את הרב ברירה וגם בעצם מילה חסרה. אוקיי?
אז בואו נרגע נעשה את זה ככה, הנה. אוקיי, אם אמנו נכון, לא, אני לא כתבתי את זה עכשיו נכון, יוד, רגע, אני אתקן, הנה. אוקיי? טוב, כנראה יש לי משהו בזה. אוקיי, אז אלה האפשרויות של close, של תבניות close. עכשיו אני בעצם, לפני שנמשיך, אני אתן ממש כמה דקות לשאלות, ממש בקצרה לשאלות שריכזתם, אז רונית בעצם תעלה את השאלות בצ'אט, ואז אנחנו ניתן עוד קצת זמן גם בסוף ההדרכה, לא נשאר לנו עוד הרבה, אני מראה לכם השלמת משפטים, מקבץ של שאלות, וקצת הטמעה של יישומונים, וזהו בעצם אנחנו נסגור אחר כך את ההדרכה, וניתן יותר זמן לשאלות. אז רונית, אם יש לך שאלות, לעלות כאן בקצרה, שאלות שעלו במהלך... טוב, ליאורי, לי אין שאלות, וכל האנשים פשוט הסברת מאוד ברור, ומה שהיה עניתי. אם יש לגלית, כן. אוקיי. רק את מסבירה לציונים, נקוד, בהמשך? כן, בטח, אני מסבירה. בסוף נסגור את זה, נראה בעצם מה המשקלים שיצאו בסוף, בוודאי, נסביר הכל. כן. אז אוקיי, שאלות, בגלית. ליאור, את רוצה, עלתה פה שאלה, האם אתה מגיש לכלל התלמידים או רק בתי ספר עם מנוי, אז אולי תהילה רוצה להתייחס. האם מה? האם האתר הוא לבתי ספר נגיש לכולם, על העניין של התיכונים? כן, כל המורים בחטיבה העליונה, האתר פתוח עבורם, הסטודיו פתוח עבורם לשימוש, כמובן עם התלמידים שלהם. כן. תודה תהילה. אז אנחנו עוברים לשלב הבא. אני מראה לכם תבנית ממש ממש מדהימה של השלמת משפטים, ואחר כך נעבור לבחירת שאלות, שזה בעצם ממש אחד התבניות שאתם בעצם תרצו לראות היום, וראיתי שביקשו גם בצ'אט. אז בואו נעבור להשלמת משפטים. אני הולכת, תראו, תמיד אפשר להוסיף עמודים חדשים, כמו שהראיתי בהתחלה. אצלכם משהו, אצל מישהו ביוטיוב אצלו, שומעים ששימו על השטק, שלא נשמע בעצם קולות רקע. תראו, לוחצים על השפת עמוד, אני בעצם מוסיפה עמוד נוסף, אוקיי? הוספת שאלה, הולכת בעצם לתבניות התשאול, ויש לי פה את תבנית של השלמת משפטים, אבל שימו לב שזה לא מותאם למכשיר נייד, אז צריך לשים לב לזה אם הגדרתם את זה כנייד, אוקיי? אז בואו נלחץ רגע על התבנית הזאת ונסתכל עליה, יש לנו את שאלת ההנחיה למעלה, והזינו את הטקסט למעלה, לפעמים המורים לא שמים לב לזה, אומרים, מה, אבל הצגתי, בעצם יצרתי, הכנסתי תוכן, אבל לא מצליח לסמן. שימו לב לזה, לחלק התחתון, אוקיי? פה אנחנו מזינים את הטקסט. אז מה אנחנו עושים עכשיו? אני אקח עוד איזושהי דוגמה, אוקיי? למשל, אני אקח את הטקסט הזה, נעתיק אותו, נחזור פה לסטודיו, ועכשיו אני כותבת להם בעצם, השלימו את... המשפטים הבאים, או גררו את המשפטים, מה שתחליטו. ומה שאני עושה בחלק התחתון, בהזינו את הטקסט, סמנו מילים לגרירה ולחצו על כפתור או שפה למחסן המילים, אני פשוט מדביקה את זה, הנה יש לנו פייסט, אוקיי? כמובן שלמורים לאנגלית יש אפשרות להעביר את זה, גם כפי שאמרתי בעיצוב, הם יכולים להעביר את זה לערכת עיצוב באנגלית, ויש להם פה אפשרות להעביר את זה לצד שמאל. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, תראו, יש לנו הוספה למחסן מילים, ומחיקה ממחסן מילים. אוקיי? אז מה אנחנו ניקח למשל ככה? בואו ניקח את החוקרים, את המילה חוקרים, והוספה למחסן, אוקיי, הולכי, אפשר גם שתי מילים, הולכי הרגל, אוקיי, וניקח כאן את הערים, וסתם ניקח את המילה באר שבע, אוקיי? הוספה למחסן. בעצם אלה המילים שיהיו חסרות, והם יהיו בתוך מחסן המילים. מה שאנחנו עושים עכשיו, אם אתם החלטתם נגיד לסמן מילה, עשיתם הוספה והתחרטתם, תמיד אפשר לעמוד על אותה מילה, מחיקה מהמחסן. בסדר? אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו לוחצים על אישור, ותראו איך בקלי קלות לקחנו טקסט, סימנו מילים,
הנה, תראו איזה מדהים, אנחנו בעצם יכולים לגרור, התלמידים יכולים לגרור את המילים בעצם לתוך התבניות. אוקיי? אז זה בעצם תבנית של השלמת משפטים. אמרתי שוב, נכנסנו דרך הוספת שאלה, תבניות תשאול, השלמת משפטים, והזדנו את הטקסט בשדה התחתון. הדבר הבא שאני רוצה להראות לכם, זה בעצם הוספת שאלה של מתוך תבניות מקבצי השאלון, זה בעצם בחירת שאלות, אוקיי? זה אחת התבניות שאני מאמינה שיהיו לכם הכי הרבה בשימוש, התלמידים יכולים לבחור שאלות לבחירה. אוקיי? אז אנחנו לוחצים על בחירת השאלות, ותראו שיש לכם אפשרות פה לבחור, ענו על 2 מתוך 3 שאלות, אתם יכולים גם לענו על 10 מתוך 5 שאלות, אוקיי? 10 מתוך 3, כאילו מה שתחליטו בעצם לעשות, אתם יכולים לעשות את זה פה. משקל המקבץ זה גם חלק שהוא חשוב, בעצם אם אני בחרתי שהמשקל שלי יהיה 10 נקודות, אז בעצם על כל תשובה נכונה, התלמיד יקבל 5 נקודות, זאת אומרת, 5 ו-5, ובסך הכל הם יקבלו 10 נקודות בעצם על 2 שאלות, מתוך 3 אם הם ענו על זה נכון. אוקיי? תמיד אפשר, אתם יכולים בעצם להחליט אם זה 10 נקודות, 50 נקודות, אוקיי? מה שתקלידו פה, זה מה שיהיה בעצם, אוקיי? אז בואו נקליד למשל 10. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו, אפשר לכתוב להם פה, וגם לא חייב גם להכניס פה איזשהו טקסט חופשי, אבל בואו נלך בעצם לכאן, הנה, איזה משפט אינו נכון לגבי, רגע, הנה, כיצד השתנו מרכזי הערים בעשורים האחרונים, תראו, הכנתי פה ממש 3 שאלות, ומה שאני עושה, אני פשוט רגע מעתיקה את השאלה הראשונה, זה שאלת רב ברירה, חוזרת לסטודיו, לוחצת כאן קודם כל על אישור, אוקיי? שימו לב מה נוצר לי פה, יש לי פה הוספת שאלה, פה ופה, בעצם אני הגדרתי 2 מתוך 3 שאלות, אוקיי? אז מה שאני עושה, אני לוחצת כאן על הוספת שאלה, ובוחרת איזה תבנית שאני רוצה, אני בחרתי בעצם את שאלת הרב ברירה, בוחרת את שאלת הרב ברירה, מכניסה פה בעצם בשאלת ההנחיה איזה משפט אינו נכון לגבי מטרופולין, חוזרת, בואו ניקח למשל את התשובה הנכונה קודם כל. אגב, הרצף הזה הוא לא, זה לא חובה שתשימו דווקא את זה במקום ראשון, זה בעצם חשוב מה אתם מסמנים כתשובה נכונה. גם אם הייתי עושה, שמה את זה פה ומסמנת כתשובה נכונה, זה לא משנה כל כך הרצף כשאני עשיתי את זה כך. אוקיי? ובואו ניקח גם תשובות שהן לא נכונות. זור, הנה, ועוד אחד, אני השתמשתי בעצם בשאלה 2, אוקיי, הנה הוספת תשובה, אמרתי שיש אפשרות גם להכניס כמה, ובעצם כאן הכנסתי את השאלה הראשונה שלי, אני לוחצת כאן על אישור, אוקיי, הנה על אישור, ויש לי בעצם את השאלה הראשונה שלי. אתם יכולים גם לקחת שאלות מפה, זאת אומרת, אתם לא חייבים לוותר על השאלה הזו, אפשר פשוט לעמוד כאן, לשכפל למשל את השאלה הפתוחה, הנה שכפול, ולגרור את אותה שאלה, הנה לכאן. ואז בעצם להכניס לכם עוד שאלה, לגרור אותה למקום הנכון, והנה, הכנסתי בעצם כבר שאלה שנייה. זו גם אפשרות, אוקיי? ואתם יכולים להכניס, הנה, יש לנו פה עוד הוספת שאלה, למשל אני אקח לפה, אפשר להוסיף כמובן שאלה שאתם מרכיבים, או פשוט לגרור, הנה פה, אני פשוט כאן על שאלת close, אני פשוט לוחצת כאן על שכפול, וגוררת את זה, ויש לי בעצם, הנה כאן, רגע, יש לי כאן בעמוד 3, רגע, הנה, אוקיי, תראו שיש לכם בעצם, רגע, מה? משהו פה, אוקיי, 2, אוקיי, 2 שאלות, הנה, סליחה היא פה,
פשוט ירדה לי למטה מדי, הנה. אוקיי, תראו שיש לה בעצם לתלמידים אפשרות לבחור בין שלוש של, יש להם שלוש שאלות, אז הם יכולים לבחור בעצם רק בשתי שאלות, יש להם פה גם שאלה פתוחה, גם שאלת רב ורב, ובעצם זה שאלה שבעצם שאלות הבחירה מתוך מקבץ השאלות. עוד דבר שאני רוצה להראות לכם בעצם לגבי התבניות שהוא אחרון, זה שתמיד אפשר להוסיף גם כל מיני יישומונים שונים, אוקיי? אז ב-My Test Box, בואו נראה לכם רגע שנייה, נחזור רגע לעמוד הבית של My Test Box, אפשר להשתמש בעצם בהטמעה עם קוד הטמעה, יש לנו פה בעצם את האריח של היישומונים, תראו, יש לכם ממש מאגר כמעט בכל תחום תוכן, אני אשתמש פה רגע בגיאוגרפיה, תראו, מפות, כל מיני סוגים של מפות, זה קיים גם במדעים, דברים נורא נורא יפים, אני ארצה עכשיו להשתמש למשל בקוד התמאה של ערים חדשות, אני בעצם מעתיקה את קוד ההתמאה, אוקיי, בואו נעתיק את זה רגע, נחזור לסטודיו, לפעילות שלנו, ואני מראה לכם בעצם איך אני מוסיפה בעצם פריט הטמעה, אוקיי? אנחנו, בואו נלחץ רגע על עמוד חדש, הוספת שאלה, תראו שיש לנו בתבניות התוכן פריט הטמעה, זה לא חייב להיחשב כשאלה, זה יכול להיות גם איזושהי, למשל אם אנחנו רוצים איזשהו קטע מידע, שתלמידים יצפו בזה, ואחר כך אולי להכניס שאלה, אז בואו ניכנס רגע לפריט ההטמעה, מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם כאן מכניסים כאן את קוד ההטמעה, בואו ניקח רגע את השאלה, אוקיי, הנה כאן, רגע, העתקתי קודם את הקוד, אז בואו נכניס רגע את הקוד, שלא נאבד את זה, הנה הקוד מוכנס פה בקוד ההטמעה, בחלק העליון אנחנו ניקח כאן את השאלה, אוקיי, okay, הנה. אז זה בעצם, אמרנו שזה נמצא בעצם בתוך התבניות תשאול, פריט הטמעה, ותראו איזה יופי. בואו נלחץ רגע על אישור. בעצם זה לא השאלה הנכונה, אבל לא משנה. בואו ניכנס רגע, נלחץ על אישור. אני אראה לכם את זה באופן אחר גם דרך גוגל מאפ, ותראו איזה יופי לתלמידים בעצם יש פה, אפשר להכניס כל מיני יישומונים מגניבים, אפשר לעשות את זה גם עם גוגל מאפ, אני מראה לכם רגע קוד אחר. בואו ניכנס רגע לגוגל מאפ. בגוגל מאפ, למשל, איך אנחנו מגיעים לקוד הטמעה? בואו ניקח את ירושלים לצורך העניין, אוקיי? כשאנחנו נכנסים לכל מפה כלשהי, יש לנו פה את השיתוף. אנחנו לוחצים על שיתוף, תראו שיש לנו הטמעה של מפה, לוחצים על הטמעה של מפה, אנחנו מקבלים פה את ההעתקה כאן של אותה מפה, אני לוחצת על ההעתקת HTML, חוזרת בעצם לסטודיו, והנה בעצם זאת התשובה הנכונה, כאילו זה המפה המתאימה עכשיו לשאלה שלנו, והנה, תראו איזה יופי, הטמעתי ממש מפה אינטראקטיבית בעצם בתוך הפעילות שלנו. אוקיי? שוב, בכל שלב אנחנו צריכים ללחוץ על שמירה שלא נאבד את הנתונים. אני רוצה לעבור קודם כל על הכפתורים השונים שיש לנו פה. אנחנו רוצים לשנות משהו, אוקיי? תמיד יש לנו אפשרות של עריכה מפה, אוקיי? ויש לנו אפשרות של עריכה גם מפה, אוקיי? ואנחנו רוצים להעביר, לשנות בין שאלות, אנחנו גוררים, אנחנו יכולים גם לסרבל את השאלות, זאת אומרת לעשות ערבול של שאלות. אנחנו יכולים גם, אם אנחנו רוצים להתערב במשקלים, תראו, לצד השאלות, הראיתי את זה גם בתחילת ההדרכה, יש לנו פה את המשקלים, לוחצים על משקלים, שימו לב שהשלמת משפטים לא מופיע לי בעצם כאיזשהו משקל, אז אתם יכולים בעצם, אם אני כנראה נמצאת כאן על תצוגה, בוא נלך לתצוגת מבחן, אנחנו יכולים בעצם להגדיר את המשקל היחסי של כל שאלה, אוקיי? אז אתם יכולים דרך פה, רגע, אני רוצה להקליד את זה, אתם יכולים בעצם פה
להגדיר את המשקל היחסי של כל שאלה. אם אתם לא רוצים להתערב בזה ולשנות בעצמכם, שימו לב שבלמטה יש לי כזאת מין הודעה שכתוב עליה, משקל השאלות מסתכם ל-10, השינויים שלך נשמרו, אבל לא יוצגו עד לתיקון הסכום ל-100. לחלוקה אוטומטית של המשקלים נחצו כאן, בואו נלחץ רגע על כאן, כן, נקד באופן אוטומטי, תראו שזה יכול גם לקרות באופן אוטומטי, אם אתם לא רוצים להתערב, אם אתם לא רוצים לשנות. אז הנה שאלה, שיניתי את זה באופן אוטומטי. אגב, אם אתם לוחצים על ממש על הקטע הזה, אתם ממש תראו את השאלה, לאיזה שאלה מדובר, אוקיי? דאבל קליק, אנחנו יכולים לראות על איזה שאלה מדובר. בעיצוב, נחזור רגע לעיצוב, אוקיי? אמרנו שאנחנו יכולים לעבור פה לערכת עיצוב בערבית, באנגלית, במאפיינים נוספים, באפשרויות נוספות, אנחנו יכולים גם לשנות את שפת הממשק. יש פה ערבית ואנגלית, אוקיי? נגיע לעוד דברים פה, גם לכל המאגר שלנו של שאלות נפוצות, מאגר מדהים שיכול לתת לכם סרטונים והסבר על כל התבניות השונות. מה עוד, אוקיי? אם אני רוצה בעצם בסגנון עיצובי לשנות את הרקע, אוקיי? אני יכולה לשנות את צבע הרקע או להחליף את התמונה. בואו ניכנס רגע. נשנה רגע את התמונה, הנה. אני רוצה שהתמונה שלי עכשיו תהיה ככה, אני רוצה תמונה, הנה, של עמק ישראל, אז אני אקח את התמונה הזו, נחליף אותה, תראו איזה יופי, אוקיי? שינינו את התמונה, שזה יהיה ממש יותר יפה, ואפשר לעצב את הפעילות שלכם בעצם. אפשר גם שזה יהיה פשוט בצבע אחר, מה שתחליטו, אוקיי? עיצוב התוכן, אנחנו יכולים בעצם להגדיר את הפריסות פה, טיפוגרפיה, אנחנו יכולים לשנות את הגופנים, ניווט והנפשה, ממש אם אנחנו רוצים שיהיה לי בעצם, כמו ממש במצגת, הנפשה אופקית, או הנפשה אנכית במעבר בין העמודים, כיתוב כפתורים, זה משהו שלמשל, אם אני רוצה, בוא נלך רגע לתצוגה של עבודה ללא ציון, ו... אני רוצה למשל שהחיווי של התלמיד יהיה משהו אחר, נרשום למשל מעולה, רגע, בוא נכתוב כאן מעולה, במקום כל הכבוד, אני לא יודעת כמה זה רלוונטי לתיכונים, אבל רק שידעו שזה קיים, אז במקום זה, אני תראו עכשיו אני אסמן את זה כאן, נגיד אני אחץ כאן, לא יודעת גם אם כתבתי את זה נכון, אוקיי, נלך רגע, לא, זו שאלה שהיא מורכבת, בואו נלך לרב ברירה, איזושהי שאלה שהיא רב ברירה. אוקיי, תראו שיצא לנו פה מעולה, אתם בעצם יכולים לשנות את החיוויים, שזה ממש נחמד, ממש נחמד. זה בעצם העיצוב שלנו, כאילו בעיצוב, תראו פה למטה, אתם יכולים פשוט לשחק עם כל הדברים האלה ולעשות את זה, משקלים אמרנו, שאלות, כאן בחלק הזה תמיד אפשר למחוק שאלה, אפשר להעתיק שאלה מתוכן אחר ולהדביק. אם תרצו אני יכולה להראות לכם למשל דוגמה, אני מעתיקה את השאלה, למשל את שאלה 3, אני רוצה להעתיק לפעילות אחרת, אני לוחצת כאן, העתקה, ועוברת למשל לפעילות אחרת שלי, בואו ניכנס רגע. נגיד ואני רוצה להעתיק את זה למקום אחר, בואו נלך לפעילות הזאת, למרות שהיא קצת לא קשורה, אבל לא משנה, רק שתבינו איך זה עובד, אפשרויות נוספות, עריכת פעילות אמרנו, ואני רוצה להעתיק את זה עכשיו, את השאלה קודם הפעילות הזאת לפעילות אחרת, אז מה שאני עושה בעצם, אפשר בכל מקום למקם את זה, אני יכולה עכשיו פשוט להכניס את זה למשל בתחילת העמוד, אוקיי, אחרי פחית פריט התוכן, אז אני פשוט לוחצת כאן, על החץ והדבקה. ואז השאלה הזו, הנה, מופיעה לי בעצם, השאלה הזאת שלקחתי קודם, היא מופיעה לי פה. אז יש לכם בעצם את כל האפשרויות האלה. אוקיי? בואו נחזור לפעילות שלנו. אוקיי, ניכנס רגע לפעילות שיצרנו קודם, הנה הפעילות שלנו, נשמור אותה. ואני אראה לכם עכשיו, איך בעצם אנחנו משייכים את זה מהר כמשימה, הראיתי לכם את זה גם בהתחלה,
שמרתי, יצאתי, אוקיי, שיוך, אם אתם זוכרים, הראיתי לכם את זה בתחילת ההדרכה, לוחצים על שיוך, שיוך לתלמידים, הסברתי על זה, מסמנים את הכיתה או את הקבוצה או בוחרים בתלמידים בודדים, סוג המשימה, אפשר להגדיר עבודה ללא ציון, עבודה עם ציון או בחינה, יש אצג או אסתר ציון מתלמידים, גם בבחינה וגם עם עבודה עם ציון. בבחינה יש לנו בעצם, אמרנו, את כל אפשרויות של השעות, זמן התחלה וזמן סיום, אוקיי? אז יש לכם את האפשרויות האלה. מיד עם פרסום השוב לתלמידים, מיד עם הגשת המשימה, או לאחר בדיקת מורה, במועד אחר, שכולם יקבלו בתאריך אחד את המשוב והציון, והשיוך, הנה, לינק לתלמידים, ואנחנו בעצם את כל זה, ברגע שעשינו את זה, זה נשלח לתלמידים, כשהתלמידים יתחברו למי טסט בוקס, הם יהיה להם את הכל בעצם במשימות שלי, או דרך הקישור שאתם תשלחו להם, במשימות שלי זה ימתין להם פה, הנה תראו, גם להם יש את המשימות שלי. עכשיו, ניכן להתייחס רגע לניהול הלמידה. שייכנו משימה לתלמידים, התלמידים התחילו להגיש לנו חזרה את המשימה, מה אנחנו רואים, אני חוזרת לעניין הזה, לוחצים בעצם על התבנית, תראו פה בעצם שייכתי את, את היישובים בארץ ישראל עם כאן, אז במצב כזה שהתלמידים לא הגישה לנו כלום עדיין, אנחנו נראה את כל התלמידים באפור, אין לנו תאריך הגשה, אין ציון, מה קורה שהתלמידים מתחילים להגיש לנו, יש לי פה דוגמה, הראיתי את זה גם בתחילת ההדרכה, לוחצים על אותה תבנית של המשימה ששויכה, אנחנו יכולים לראות ממש ככה, יש לנו את התלמידים שהגישו לנו, אנחנו יכולים לראות את הציון הסופי, אם יש שאלות פתוחות כמובן צריך להתייחס אליהן, ואת כל השאלות הסגורות זה בעצם בדיק, אוקיי? תלמידים שנמצאים במהלך המשימה נמצאים על חצי עיגול ירוק, אבל עדיין כשאני לוחצת על השם שלהם, אני יכולה לראות באיזה שלב, שימו לב, הם נמצאים במהלך המשימה, הנה פה אני רואה למשל, שהתלמידה הזאת נמצאת רק בשלב 2, בסעיף 2, ותלמידים, יש תלמידים שאנחנו רוצים להחזיר להם, למשל שאנחנו אומרים, אוקיי, אני רוצה לתת להם הזדמנות נוספת, לתקן את העבודה שלהם, אז תמיד אפשר מפה, מי ממתין לבדיקה, או להחזיר להם לתיקון, אם נמצאים גם בציון נמוך, ואנחנו רוצים לתת להם הזדמנות, אפשר תמיד להחזיר לתיקון, לכתוב פה משוב, ולשמור, ולהחזיר להם לתיקון, עוד דבר נוסף, הדוחות שאתם יכולים להוציא בהקשר של אותה משימה, יש פה בחלק העליון את הדיאגרמה הזו, תראו כשאני לוחצת עליה, אנחנו בעצם יכולים לראות באיזה שאלה הכיתה בעצם נפלה, אני רואים בשאלה 2 היה קושי לרוב הכיתה, ואז אנחנו יכולים באמת, אוקיי, לשבת על העניין הזה, ולעבוד איתם על שאלה 2, יש לנו פה את הפריט השאלות, עם קישורים לכל שאלה ושאלה, ואנחנו יכולים פשוט ללחוץ כאן על הלינק של שאלה 2, והנה בואו עכשיו בזום, תשבו עם הכיתה ותראו איפה הבעיה, אוקיי? מה עוד אנחנו יכולים לראות פה? יש פה צפה בהתפלגות לפי הציונים, לפי כיתות ותלמידים, אנחנו בעצם נוכל, יהיה לכם פה את כל התלמידים, ואנחנו יכולים בעצם כל תלמיד ותלמיד, איזה ציון סופי הוא קיבל, איזה משקל יחסי הוא קיבל בכל שאלה ושאלה, ותראו שמצד שמאל למעלה, אני יכולה ממש לייצא את זה לאקסל. אוקיי? מה עוד יש לנו פה? יש לנו את דוח מחנך, למרות שאתם מורים בתיכון, אני ראיתי שזה עם מורים שהייתי איתם באופן פרטי, ככה שהסברתי להם, אמרו לי, אני רוצה לראות, התלמידים שלנו עומדים במגמה, אני רוצה לראות עכשיו מה קרה איתם בכל המשימות ששייכתי להם. אז אמרתי להם, אוקיי, תקשו לדוח מחנך, תראו שפה למטה יש לכם את דוח מחנך, לוחצים על דוח מחנך, אנחנו עושים את הפעולה הבאה, מסמנים את הכיתה, לוחצים כאן לכל הדוחות, אוקיי? ואז יש לנו פה הצג משימות. עוד פעם, מסמנים את הכיתה, הצג משימות,
ואז אנחנו בעצם יכולים לסמן כמה משימות, לי כרגע אין דוגמה טובה כאן, אבל הם יכולים לסמן כמה משימות, ואז יש הפקת דוח, והם יכולים ממש לראות בכל משימה ומשימה, איך התלמידים שלהם עבדו, ביחד, ממש שזה מרכז להם את הכל. אז זה בעצם דוח מחנך, וזהו בעצם, איך בסופו של דבר, שהכל נשמר לנו בעצם בבחינות שלי, איך אני משתף עוד מורים מבית ספר במה שהכנתי, או איך אני שולח לינק למורים אחרים בבתי הספר, זה הדבר האחרון שאני אראה. אז קודם כל, הכל נשמר לכם בעצם במאגר האישי. וכשאני רוצה לשתף את זה עם מורים מבתי ספר אחרים, אז אני פשוט נכנסת לפעילות, הנה כך, בסרגל העליון אני לוחצת כאן על אפשרויות נוספות, שיתוף, זה עם מורים בבתי ספר אחרים, אוקיי? מעתיקים, יש לכם העתקת קישור, ואתם יכולים לשלוח למורים אחרים, אוקיי? זה דבר אחד, אם אני רוצה לשתף עם מורים שלנו בבית הספר, יש לכם פה מאגר בית ספרי, תראו, בואו נלחץ רגע למאגר הבית ספרי, ותראו שבתוך המאגר הבית ספרי, יש לכם כאן תיקיות, אתם קודם כל הייתי ממליצה לכם לסדר את התיקיות שלכם לפי תחומי תוכן, שככה תוכלו לתייק את הפעילות שלכם לפי תחומי התוכן, שלא יהיה לכם אחרי זה מאגר מאוד גדול של משימות, ותלכו לאיבוד שם, זה מאוד חשוב שתהיו לכם תיקיות, תראו כשיוצרים תיקייה פשוט עומדים פה, קליק ימני, צור תיקייה חדשה, אני פשוט יכולה לפתוח לי כל תיקייה, למשל אני אקרא לתיקייה הזאת, למשל אני אקרא לזה כימיה, מה שתרצו, ולחוץ על שמור, ויש לכם תיקיית כימיה, זאת אומרת, כל מורה בעצם יכול להיכנס וליצור פה בעצם תיקיות, ואז תוכלו לשתף מורים אחרים. איך אני בעצם, מתוך המאגר שלי, אוקיי? גם, אגב, בתוך המאגר שלכם אתם גם יכולים ליצור תיקיות. אז מתוך המאגר שלי, איך אני משתפת במאגר הבית ספרי? יש לצד כל משימה, תראו את המפתחות האלה, אוקיי? לוחצים כאן על העתק, הנה פה, ונכנסים פה למאגר הבית ספרי, פותחים, אפשר לתייק בכל התיקייה, או פשוט לוחצים על החץ הקטן הזה, ומסמנים בתוך המאגר הבית ספרי את התיקייה הרצויה, אם כך, לוחצים על שמור, ועכשיו מורים יכולים להיכנס למאגר הבית ספרי, ולמצוא את אותה פעילות, לשייך אותה ולשמור אותה, ולשייך אותה לתלמידים שלנו. בעצם, מה שאני ממליצה לכם לעשות, זה להתנסות בזה. גם אם תתנסו, הכל נשמר לכם קודם כל במאגר האישי, אף אחד לא רואה את זה, אז חשוב שתתנסו. ואחרי, גם עם ההתנסות, אם אתם רוצים גם להזמין אותנו להדרכות בית ספריות, ככה לרענן, אפשר. איפה יש לכם בעצם את כל המידע על, רגע, אני אחזור רגע לאחור, לסטודיו, ניכנס פה רגע ניכנס רגע למי טסט בוקס, לעמוד הבית. כפי שתהילה אמרה, היא אמרה שבעצם מדריך לכתיבת בחינות בית ספריות, אנחנו נכניס את ההדרכה המוקלטת לכאן, ותראו שכשאנחנו לוחצים על יצירת בחינה, תמיד באפשרויות נוספות, יש לכם פה שאלות נפוצות. זה ממש מין דף כזה שמרכז לכם הכל, אם זה על כל התבניות השונות, אוקיי, הנה כך, אוקיי, ועל כל שאלה ושאלה, עוד סליחה, יצאתי מזה, יש לכם כאן את ערוץ היוטיוב שלנו עם כל התבניות, יש לכם קבוצות וואטסאפ שאתם יכולים להתחבר אליהם, אם תראו, המורים לתיכון, תתחברו לקבוצות הוואטסאפ, אנחנו מלווים אתכם כל הזמן ועונים כל שאלה, הדרכות שהיו בעבר גם, למרות שעשינו את זה דרך אופק חטיבת ביניים ואופק יסודי, אבל בעצם פה ממש התייחסנו לכל התבניות השונות, אז אתם יכולים לעזר בזה, אוקיי? זה אותו דבר, זה אותן תבניות, גם בחטיבה, גם ביסודי, אתם יכולים גם לעזר בהדרכות המוקלטות האלה. זהו בעצם, גלית, את יכולה להעלות שאלות אם יש. כן, אז
ליאור, עלתה שאלה, אולי אני לא חושבת שהתייחסת, לגבי משוב לתלמידים, איך נבדקות המשימות שהתלמידים מגישים, אולי שווה קצת להראות את זה. אז בעצם כך, אוקיי? ברגע שהתלמידים הגישו לנו את המשימות, אנחנו נכנסים פה למשימות שלי, שימו, יש לכם פה לבדיקה, איחור בהגשה, משימות אפשר גם מפה, ואפשר פשוט ללחוץ על המשימות שלי. יש לנו פה, אני יכולה להראות לכם דוגמה, כמו שהראיתי קודם, נכנסים בעצם לכאן, נראה לי פה ממתין לבדיקה, אבל אני אראה לכם למשל, פה ניכנס לתלמיד הזה. אוקיי, אז ככה, כשתלמיד מגיש לנו את המשימה ויש לנו שאלות פתוחות, אז רגע אני יורד את זה רגע לאפס, הנה פה, בוא נעשה דבר כזה. כשיש לנו שאלות פתוחות, כל השאלות הפתוחות מרוכזות לנו קודם כל בעמוד הראשון. בשאלות הפתוחות, בעצם שאלות יצטרכו ופשוט לעבור בין עמודים ולהקל עליכם, פשוט ריכזנו את הכל בעמוד אחד. מה שאנחנו בעצם אומרים לכם, למשל השאלה הזו, השאלה הפתוחה, השאלה מספר אחת, קיבלתי בעצם את המשימה מהתלמיד, הוא הגיש לי אותה חזרה, אני עכשיו רואה אותה, אני רואה שהוא ענה פה על שאלה פתוחה, אני יכולה עכשיו, אני רואה שהמשקל היחסי הוא 25 נקודות, אני יכולה להחליט בעצם מ-1 עד 25 או מ-0 עד 25, כמה נקודות בעצם לתת לתלמיד הזה. במידה הוא ענה לי את התשובה בצורה מלאה, אני יכולה לתת לו 25 נקודות, אני יכולה גם לתת לו 14, אתם יכולים להחליט על זה בעצם, אוקיי? ואפשר גם לכתוב לו משוב מתחת לכל, בעצם לכל שאלה, אנחנו יכולים לכתוב לו משוב, לתת לו גם לכתוב לו פה הערות, אוקיי? אני עוברת למטה. יש לנו את שאלה 4, גם כן זו הייתה שאלה פתוחה, אנחנו יכולים לתת לו כמה שאנחנו רוצים בעצם, בהתאם לתשובות שלו, אוקיי? וכשבעצם אנחנו עוברים על כל השאלות הפתוחות, אנחנו יכולים גם לראות את הסגורות אם אנחנו רוצים, יכולים לעשות, ללחוץ על סיום בדיקה, אבל רגע, אם אתם רוצים לראות את התשובות הסגורות, הן בדיקות, תראו שפה זה אוטומטית בודק לכם בעצם את השאלות הסגורות, אנחנו יכולים לראות איך התלמיד ענה פה, באופן אוטומטית זה נתן לו 15 מתוך 25, תמיד יש משוב מתחת לכל שאלה, הנה פה, גם פה אני יכולה לראות את זה, הנה הוא ענה בעצם פה על כל התשובות נכון, ושאלות פתוחות כמובן, אתם מחליטים בעצם כמה לתת לו בהתאם למשקל היחסי שיש לכם פה. בסופו של דבר מה שאנחנו עושים, אנחנו לוחצים פה על סיום בדיקה, הנה בכפתור הזה למטה, יש לכם גם פה סיום בדיקה, בואו נלחץ על זה רגע. שימו לב שאני רואה עכשיו את הציון הסופי, הנה הוא 77, ואם בא לכם ככה לצ'פר את התלמיד, אנחנו יכולים עכשיו גם פה להגל לו את זה למשל ל-80, אבל לכם יישאר הציון המקורי, 77. אפשר לתת פה משוב לתלמיד, אנחנו יכולים לכתוב פה משוב, אוקיי, אפשר להחזיר לו לתיקון, אם אתם רוצים בעצם שהוא יתקן את הציון שלו, או פשוט שולחים לו את הציון הסופי, הוא מקבל את כל המשימה, הוא רואה בעצם את המשימה איפה הוא טעה, איזה ציון סופי הוא קיבל, הוא בעצם מקבל מכם את הכל דרך הסביבה הזאת, אוקיי? דברים, עוד דברים, גלית, נראה לי שפספסתי עוד כמה דברים, למשל שאלה הקלטה וכאלה, אבל אפשר עכשיו לשאול אם עלו השאלות האלה. אוקיי, שליחת ציון סופי לתלמיד, וזהו, התלמיד יקבל את הציון, תראו כשאני יוצאת מפה, הנה זה בסטטוס נבדק, והתלמיד קיבל בעצם 80. ליאורי, יש לי עוד שאלה, על המאגר את יכולה לחזור על איך שומרים אם פותחים תיקייה, וגם להסביר את העריכה, העתקה והפרסום. פשוט כן. להיכנס למאגר ושיהיה להם יותר ברור. תודה. אוקיי, אז בעצם כל מה שאנחנו יוצרים נשמר לנו במאגר האישי. אוקיי, אני בוא ניקח את ה... למשל, לקחנו, עשינו פה איזושהי פעילות, יצרנו בסטודיו איזושהי פעילות, ברגע שאנחנו נלחץ על שמירה, זה נשמר אוטומטית במאגר הבחינות שלי, אוקיי? נלחץ על מאגר הבחינות, זה נשמר לכם אוטומטית בתיקיות האישיות. תראו, זה מה שיצרנו ביחד, עותק של היישובים בארץ ישראל, וכשאנחנו נכנסים לזה, לוחצים על זה, יש לנו כמה אפשרויות, אנחנו יכולים להיכנס לזה, לשייך את זה כמשימה, ואם אנחנו רוצים להמשיך את המשימה, אנחנו לוחצים על
אפשרויות נוספות, עריכת פעילות, וחוזרים בעצם למצב של עריכה, אפשר לשנות השאלות, ואז אולי אחר כך לשייך לתלמידים. בסדר? זה עד כאן רונית, הייתה עוד משהו, אולי פספסתי? לא, במאגר להסביר שאת שמה, את העריכה פרסום, תראי להם את המאגר ליאורי. כנסי למאגר שלי, איפה שיש את המפתח, את כל ההסבר. אוקיי, בסדר. אז פה בעצם אנחנו רוצים להעתיק את זה. אל תתייחסו, עזבו את העניין הזה של הסר מפרסום, שזה לא יטעה אתכם. אם אתם רוצים להעתיק את הפעילות למאגר הבית ספרי, ארוך פריט זה אותו דבר כמו שאני נכנסת לפה ועושה במאפיינים נוספים עריכת זה. אז זה אותו דבר, אני רוצה לערוך את זה, אוקיי? העתק זה כשאני רוצה להעתיק את זה עכשיו למאגר הבית ספרי ושעוד מורים ישתמשו בזה חוץ ממני. אז אני בעצם לחצתי על העתק, מאגר בית ספרי, פותחת כאן את התיקיות בחץ הזה, ומסמנת כאן איפה שאני רוצה את התיקייה שאני רוצה, לוחצת על שמירה, וכשמורים נוספים ירצו עכשיו להיכנס, הם נכנסים בעצם למאגר הבחינות, מאגר בית ספרי, והם ימצאו בתיקייה דברים שאני שיתפתי אותם. עוד שאלות? גלי? אולי לחזור על גרירה, ליאור? גרירה שוב שאלה. גרירה לא הראיתי באמת בהדרכה. אז אני אשלח להם את הסרטונים. אם תרצו, אני יכולה להראות גרירה, אם אתם רוצים. אין לי בעיה להראות את זה, אבל יש להם באמת את כל הסרטונים מוכנים של הגרירה, אבל אם זה ממש חשוב, אם יש עוד הרבה שאלות אחרות, אין לי בעיה באמת, אם פחות, יש מעט שאלות, אז אני יכולה להראות עכשיו גרירה. יש עוד הרבה שאלות, גלית? אני תוך כדי עונה. ליאן. אבל רגע, אנחנו נעשה שנייה רגע, ונתייחס ונראה אם יש פה... נשאלנו פה אם אני יכול להיווה שאלות מגוגל פורמס או מהדרייב שלי. מישהו רוצה להתייחס, אני מבינה שאולי ליאור גם פה, והוא ביקש שיפתחו לו את המיקרופון, אם אפשר להפוך אותו שחר. להפוך אותו גם. גלית, הוא כבר סיים. לירז. לירז, לא. תראו, עכשיו... כן, ליאור נגדר קורסט עכשיו, הוא יכול לפתוח מקום. אנחנו מדברים בצ'אט. ליאור פורט פה? ממה שאני רואה הוא פה, כן. אוקיי, ליאור? היי. ערב טוב. מה המצב? שמעת את השאלה של גלית? לא, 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 לא שמעתי, כי ניסיתי שיפתחו אותי. זה לקחת רוב העבודה. מה את השאלה? אז אני אחזור רגע על השאלה. וואו, הצ'אט פה פשוט מתמלא בצורה... שאלו על אפשרות להביא שאלות מגוגל פורם או מהדרייב, לייבא שאלות מגוגל פורם או מהדרייב, והאם יש אפשרות. אז קודם כל לגבי הדרייב, הדרייב הוא לא, הוא לא, הוא לא כלי. הדרייב הוא בסך הכל קונטיינר לגוגל דוקס או לגוגל שיטס או דברים כאלה. אז בעצם אין איזשהו יבוא מיוחד כי גוגל עצמו לא נותנים ייצוא. אז הדבר היחיד שאפשר לעשות זה פשוט לעשות קופי ופייסט, כמו שראיתם שליאור הראתה מתוך הספרים של קוטר. זו השיטה הכי קלה. אוקיי, גלית, תודה ליאור, יש לך עוד, גלית, יש עוד שאלות? הייתה שאלה אם אפשר להוסיף למחסן מילים נוספות, כלומר מילים מתאות. מסיכים מתאים. מסיכים. כן, אני חושבת שאני עדיתי על זה, שזה ניתן לעשות רק בתבנית הגרירה, שלא דיברנו עליה, כאשר אנחנו משתמשים את... באמת להראות את תבנית הגרירה, אני יכולה כן להדגים, אם אני רואה שיש הרבה שאלות על זה גלית, כן? על הגרירה? לא. אולי ליאור, נשאלנו לא מעט שאלות, לחדד את הקשר בין המיי טסט בוקס לסטודיו שלי. האם
המשימות שיצרתי בילקוט, אני רואה אותם במי טסטבוקס, ומה הקשר והממשקים בין שני הדפי בית האלה? תהילה באמת הסבירה בתחילת ההדרכה, אבל תראה, לא תמיד כולם מתחברים ממש ממש בהתחלה. מי טסטבוקס בעצם הוא אתר שהוא יהודי רק לבתי ספר התיכון, ומי טסטבוק בעצם ליצירת הבחינה, כאן האריח הזה של יצירת הבחינה, זה הסטודיו שלי, זה כמו שבאופק חטיבת ביניים ובאופק יסודי, יש להם אריח של הסטודיו שלי, כאן בעצם בתיכונים, הכלי בעצם של יצירת הבחינה זה הסטודיו, אוקיי? מה שיש להם פה בנוסף, יש להם בצפייה בבחינות, שהם יכולים גם להשתמש בזה כעוד תוכן, מה זה אומר? אם אני נכנסת עכשיו לגיאוגרפיה, אדם וסביבה, אני אכנס רגע לגיאוגרפיה כאן עברית, אני אקח פה, אני אפתח כאן את אחת הפעילויות, אוקיי, בוא נלך רגע לבחינה, אני יכולה גם להשתמש, למשל אני רוצה מפה את השאלה הפתוחה הזאת, אוקיי, אני רוצה להשתמש בה ולהביא אותה לסטודיו, אני לוחצת על קופי, למרות שההעתקה פה היא לא הכי נוחה, כי זה בעצם, זה קבצים שהם סגורים, זה לא כמו קובץ וורד, אוקיי, שקל להעתיק, אז כאילו צריך לקחת את זה בחשבון, שצריך להעתיק את זה כמו שצריך, ואז בעצם אני יכולה לחזור, אוקיי, בואו נחזור רגע למי טסטבוקס, לוחצת כאן ליצירת בחינה, אוקיי, נכנסת בעצם לסטודיו, זה היצירת בחינה, זה בעצם הסטודיו, אוקיי, נגיד בואו ניקח, זה היה הוספת שאלה, אני אקח את זה, זה בעצם שאלה פתוחה, נלחץ פה על זה, ואני בעצם מדביקה, מה שחשוב שתעשו paste the plain text, שזה יצא בעצם נקי ולא עם כל העיצובים וכאלה, ולוחצים על אישור. יש אפשרות, בעצם יש לכם פה בעצם מאגר מאוד מאוד גדול, שאתם יכולים להשתמש בו בשביל ליצור את הבחינות שלכם. כאילו, ממש כאילו, אתם לא חייבים להמציא את הגלגל, לקחת מתוך מאגר הבחינות הזה, להעתיק משם שאלות וליצור לכם בעצם בחינה מתוקשבת. אוקיי? אני מקווה שזה עזר. אין אבל מאגר, אין מאגר קבוע, אין, אנחנו לא פיתחנו בעצם מתח, מאגר כמו שיש באופק חטיבת ביניים, ומאגר כמו שיש באופק יסודי. אתם המורים יוצרים בעצם את המאגר שלכם. מאגר אישי של בית ספר, או מאגר בית ספרי, או משתפים בין בתי הספר. אין מאגר גם של שיתופי של כל המורים, למשל, אוקיי? זהו. ליאור, אם את יכולה להראות בתבניות תוכן, איך אנחנו מוסיפים קובץ חיצוני, PDF, מצגת? בסדר, אוקיי. אז בעצם כשאנחנו רוצים להוסיף קובץ חיצוני, אנחנו, יש לנו פה בתבניות התוכן קובץ חיצוני, אוקיי, בואו ניכנס אליו. ומה שאנחנו צריכים לעשות כאן, יש לנו את choose file, אנחנו לא מכניסים את זה דרך ה-touch כאן הרגיל, בשביל שהתצוגה תהיה ממש מלאה ולא איזה אייקון קטן שהתלמידים יצטרכו לפתוח. אוקיי, אז מה שאני לוחצת כאן זה על choose file, אוקיי, למשל הנה תראו, יש לי את המצגת הזו ואני רוצה להעלות אותה בתצוגה מלאה, אז אני פשוט לוחצת על המצגת, בואו נחכה רגע שהיא תעלה, אתם רואים הנה כפתור ההורדה, שאני אראה כך באמת שהיא עובדת כמו שצריך. אוקיי, שנייה, זה לוקח לזה איזה כמה שניות, יכול להיות שהיא קצת כבדה. אם אני לחץ על אישור, הנה תראו, הנה זה כבר העלה לי את המצגת, תראו איזה יופי, זה מעלה קבצים, גם PDF, גם אקסל, תראו איזה יופי זה מעלה את זה. הנה אתם רואים שפה, בעצם אפשר לדפדף, התלמידים יכולים לדפדף, אם היה לכם במצגת גם סרטון, אז גם אפשר להטמיע, הנה תראו כאן, אוקיי? אז בעצם יש לכם ממש ממש ככה אפשרות להטמיע כל קובץ שהוא אופיס, אם זה PDF, קובץ וורד, אפשר להטמיע כל דבר, אמרנו שזה נמצא בתוך תבניות התוכן, כאן קובץ חיצוני, אוקיי? עוד שאלות? ליאור, אולי רק נסיים בזה שתראי שוב את המסמך שאלות נפוצות, את הדוגמה לסרטון שככה יראו שלמעשה לכל שאלה יש סרטון, אז אנחנו יכולים להישאר פה עוד כל הלילה ולהראות לכם עוד תבניות ואושר מאוד גדול, אבל אני חושבת שכדאי שנסיים בזה שתסתכלו רגע לדוגמה על כל האושר המאוד מאוד גדול שיש לנו באתר היוטיוב, שגם צירפנו פה קודם את הקישור, והוא גם נמצא פה באפשרויות הנוספות, שליאור יתראה לכם.
אז ככה, אפשרויות נוספות תמיד מרוכזות לכם כל מה שתרצו לדעת בעצם על הסטודיו, אנחנו לוחצים על שאלות נוספות, יש לנו ערוץ ביוטיוב של ליאור פורט, מנהל המוצר שלנו בעצם הכין עבורכם, אז כשלוחצים על יוטיוב, תראו איזה יופי, רגע, אני אכנס לזה מפה. ליאור, okay. תראי את זה ממש בתוך השאלות הנפוצות, יש שאלה ומיד סרטון, זה הכי קל. אבל גם זה מפה, אם אתה רואה לי, זה ממש... כן, אפשר גם. תרצו לדעת בעצם על השאלי, כן, זה כבר בדרכה אחרת. רגע. שמת את זה בעצם בנפרד, לא דרך היוטיוב, כן? פשוט תעברי לעמוד 2 לדוגמה. אוקיי. עכשיו סתם, מה שאלו אותך קודם, לפני שנייה? הופיע פה, הנה. כל שאלה ששאלו אותך, יש על זה תשובה בסרטון. תמשיכי לעמודים הבאים. כן, אני רואה. כן, יפה מאוד. אוקיי, מצוין. אתם רואים, גם אם אני לוחצת למשל כאן על כל דבר שאתם בעצם זה, יש פה גם הסברים וגם, למשל, תבנית הגרירה שדיברנו עליה. יש לכם ממש סרטון של ליאור הכין כאן. אתם יכולים להיכנס, זה מסביר לכם על כל תבנית ותבנית. אם אתם רוצים ממש לקבל הדרכות מלאות, גם יש לכם בעצם הכל בעצם בתוך השאלות הנפוצות. עוד שאלות שעלו. נסתכל אולי גם אצלי קצת, אולי יש שאלות בצ'אט אצלי. איפה שולחים את קובץ שמע, שואלים אותי פה על קובץ שמע, אז אני מראה. יש סרטון. לא, קובץ, אתה יודע שכן, אם אנחנו רוצים להקליט את עצמנו. יש סרטון. כן, סרטון, אבל אני רוצה להראות להם בלייב. בסדר? נראה להם את זה ככה בלייב, זה גם נחמד. למשל, אם אני רוצה, בואו נעשה רגע עריכה, נתכנס לאפשרות של עריכה, עריכת פעילות. רוצים להקליט להם איזשהו קטע, זה יכול להיות גם לתלמידים שצריכים באמת עזרה או התאמות, אתם יודעים שיש כאלה תלמידים שצריכים את העזרה הזו, אז ניכנס כאן, למשל, הנה, לקטע מידע, אני אקריא רק חלק את שתי המשפטים הראשונים, אני לוחצת פה על עריכה, ולמשל אני רוצה להכניס איזשהו קובץ שמע, תראו שפה יש את הקלטת שמע, פשוט לוחצים על זה ומקליטים את עצמו, לחיצה, לאן נעלמו אחרי הרגל? בשנת 2015 פרסמו חוקרים מאוניברסיטת תל אביב. לחצתי על הסטופ, בואו נלחץ על אישור, תראו איזה יופי, והתלמידים ילחצו על האייקון הזה, לאן נעלמו הולכי הרגל. בשנת 2015 פרסמו חוקרים מאוניברסיטת תל אביב. Okay? אז הנה, יש לכם בעצם את זה, ויש גם סרטון על זה, ליאור, יש סרטון על זה, שיכין לכם. עוד שאלות? איך פותחים תיקייה? אולי, אני חושבת שעברת, אבל תחום שלי עוד פעם. אני אראה אותם. אוקיי, שמרנו, יצאנו, הראיתי את זה גם כמה פעמים. אנחנו רוצים עכשיו בעצם לפתוח תיקייה, למשל אני רוצה לפתוח גם במאגר האישי שלי, תראו שגם לי יש תיקיות, אוקיי, אז במאגר האישי, כשאני עומדת על התיקיות שלי, יש פה את המפתח השבדי הזה, קליק ימני, סור תיקייה, כותבים את שם התיקייה, ואז אני מוסיפה בעצם תיקייה, הנה, שם התיקייה, שמור, ותהיה לנו תיקייה, אותו דבר, גם במאגר הבית ספרי, לוחצים על המאגר הבית ספרי, כאן, איפה שכתוב לנו כאן התיקייה הכללית שלכם, נגיד, קוראים לבית ספר שלכם בן גוריון, אוקיי? אז עומדים על בית ספר בן גוריון, קליק ימני, איפה שהמפתח, צור תיקייה, וככה אנחנו יוצרים בעצם תיקיות בתוך המאגרים שלנו, הבית ספרי או מאגר אישי. זהו, יש עוד שאלות. אני גם אסתכל תוך כדי, בוא נראה.
טוב, לי קשה קצת לעקוב על כל הצ'אט הזה. יש פה איזושהי שאלה, ליאור, אולי אני לא מבינה אותה עד הסוף. כשפותחים את המבחן מהילקוט, זה פותח חלון חדש של הכרום. האם ניתן שזה ייפתח בכרטיסייה חדשה ולא בחלון חדש? עוד פעם, כשפותחים... מה? כשפותחים מה? אני אביא רגע. כן, רגע, אני לא הצלחתי לעקוב אחרי השאלה. שאני פותחת את המבחן או התרגול מהם. אני מעבירה. דש. תרגול משהו גדול מדי, ואני לא מצליחה להגיע לכפתורי הקונטרול. לא כל כך הבנתי את השאלה. אני מניח, ליאור, אני מניח שמד... אני מניח שמדברים על זה שהפעילות נפתחת בחלון נפרד. תיכנסי רגע לאופק ואני אסביר להם למה זה קורה ככה. למה לאופק? הם לא באופק, הם מהטסט בוקס. סליחה, הם מהטסט בוקס, לא דבר, סליחה. לא, אני בחל התיכון. אוקיי, אז רגע. אילו, את יכולה לפתוח כל פעילות. בעיקרון, למי ששאל את זה, הסיבה שזה נפתח בחלון נפרד, וזה לא נפתח בטאב נפרד, זה כדי לאפשר לנצל את כל הגודל של המסך האפשרי. אם תשימו לב, בטאב נפרד, תמיד יהיו לכם שם את הבוקמרקס, ויהיו לכם הרבה מאוד דברים שתופסים מקום. ובסופו של דבר, אל תשכחו שמה שחשוב לכם בעיקר זה התוכן, ולא חשוב לכם כל המסביב שיש בתוך הבראוזר, בתוך הכרום. אז אנחנו ממש ממש מנסים לעשות כל מאמץ לנצל כמעט כל פיקסל אפשרי על המסך לטובת התוכן כדי שיהיה לכם נוח. זה מאוד חשוב לתלמידים שעובדים גם עם לפטופים. טוב שהבנת את השאלה. טוב, תודה רבה ליאור. שואלים אותי פה איך מכניסים פעילות לתיקייה. לא צריך להכניס פעילות לתיקייה. זה אומר שברגע שהכנתם בעצם פעילות ביצירת הבחינה, לחצתם על שמו, זה נשמר לכם אוטומטית במאגר האישי שלכם, ואתם יכולים להעתיק למאגר הבית ספרי כפי שהראיתי קודם. האם המאגר שלי של הילקוט הדיגיטלי והטסט בוקס הוא משותף? כן, כן. כן, אם אתם בית ספר שש שנתי, זה אותו מאגר. עוד שאלות, גלית, אני פשוט קשה לי לעקוב על ה... אני גם מניסה. אני פה מלא, אבל אני כאילו לא... לא מצליחה לעקוב. אני רוצה להתייחס לעניין של נשאלנו על יצירת כיתות. אז אולי ליאור, אם את רוצה להסביר שהכל מסונכרן באופן אוטומטי, אוקיי, כן. בעצם מתח כספק תוכן הוא מסונכרן אוטומטית עם משרד החינוך. זה אומר שמזכירת בית הספר, כשהיא מעדכנת את הקבוצות של התלמידים במשוב ואת המורים, הצוות תלמידים, והיא מייצאת את הדוחות האלה למשרד החינוך, אנחנו בעצם אחת לשבוע מתעדכנים אוטומטית, מקבלים את הנתונים ממשרד החינוך, וזה מתעדכן אוטומטית פה, בניהול משתמשים שלכם, אז הכל בעצם מופיע אוטומטית. אם יש איזושהי בעיה, ואתם לא רואים תלמידים או קבוצות וכאלה, אז פשוט פונים למזכירה, שתסדר לכם את זה, יש לנו גם את התמיכה הטכנית של מתח שהם גם עוזרים. קודם כל, אני רוצה להראות לכם כאן בעצם תמיכה טכנית, האריח הזה, לכל שאלה, יש לכם פה, הם עובדים כל יום באמת, משמונה בבוקר עד עשר בלילה, אני רואה שפה זה לא מותקן, זה עד שמונה וחצי, אבל זה עד עשר בלילה, יש פה את המייל שלהם, אתם יכולים גם להתקשר ולפנות אליהם לכל שאלה, גם התלמידים אגב יכולים להתקשר, הם מאוד, הם עוזרים, יכולים לתת לכם מענה, אם יש איזושהי בעיה, אז הם יכולים לסייע לכם, אבל בעצם הכל מותקן דרך משוב, דרך סמארט סקול, דרך המזכירה, משרד החינוך, אליהם. שאלו אותי פה אם אפשר לתת שאלת בונוס של 100 נקודות, מעל ל-100 נקודות, לא ניתן לצערי עדיין לעשות את זה, אלא אם כן ליאורי, כי יהיו לך חדשות בעניין. לא. כן, לא, אי אפשר. אוקיי, איזה חשובות חד משמעיות כאלה. טוב, אולי אני אנסה לאתר עוד דברים.
אוקיי, תלמידים צריכים להירשם לאתר מתח, איך הם נכנסים לשם, מספיק לינק בלי להירשם. התלמידים נכנסים דרך הזדהות, פשוט מקלידים בגוגל My Test Box, ונכנסים דרך הזדהות משרד החינוך, כפי שהראיתי לכם בהתחלה. אני אתנתק שנייה, כשאנחנו בעמוד הבית, יש פה מצד ימין את הזדהות משרד החינוך, הם נכנסים, הם יכולים להיכנס גם באמצעות מספר תעודת זהות שלהם, וישלח אליהם קוד זמני, בכל התחברות, או בעצם אם הקוד משתמש בסיסמה הקבועים שלהם, אם הם לא יודעים, יכולים להתקשר לטלפון של תמיכת משרד החינוך, יש פה את הטלפון של מוקד התמיכה, שבעצם שחזרו להם את הסיסמה, אז ככה התלמידים בעצם מתחברים לאתר. עוד שאלות, אם יש? האם ניתן לתת שאלת בונה? טוב, את זה כבר לראות את המפתח, המבחן הבדוק אצלו. זה תלוי מה המורה מגדירה כשהיא משייכת לו את המשימה. כשאתם משייכים את המשימה, אתם יכולים בעצם להגדיר, בואו ניכנס רגע ל-My Test Box, רגע, אני פה כבר מלא דברים, נחזור רגע ל-My Test Box, אני רואה שאין פה מעבר, אבל רגע. נגור את זה. אוקיי. כשאנחנו נמצאים ב-My Test Box, וכשאנחנו משייכים את המשימה לתלמידים, את הפעילות שכבר הכנו בתוך הסטודיו, נכנסים ומחליטים שאנחנו רוצים כבר לשייך את המשימה, מה שחשוב זה מה שאתם מגדירים בעצם לתלמיד, וזה נמצא בעצם בהגדרות פה. מיד עם הגשת המשימה, זה אומר, אנחנו משייכים את המשימה ומגדירים מיד עם הגשת המשימה פרסום השווה ציון, זה אומר שברגע שהתלמיד יגיש לנו את המשימה חזרה, הוא מיד יראה את המשוב והציון, אוקיי? זה, ואם אתם רוצים, זה יכול להיות גם לאחר בדיקת מורה, זה אומר רק אחרי שאני בודקת, הם יקבלו את המשוב והציון, ויש לכם אפשרות במועד אחר, זה אומר שלא כל פעם שאני בודקת את התלמיד, הוא יקבל אחד-אחד, יקבל את המשוב והציון, אגב, גם במועד אחר גם יכול למנוע עתקות, זה אומר שאם אני עשיתי למשל לאחר בדיקת מורה ושייכתי לתלמיד אחד, הוא כבר מקבל את המשוב והציון, אז הוא יכול גם לפרסם את זה כבר לתלמיד הבא. אז מה שאנחנו עושים גם לי בשביל למנוע עתקות, אנחנו בוחרים במועד אחר, ואנחנו בוחרים בעצם בתאריך אחד שכולם באותו זמן יקבלו את המשוב והציון שלהם. אוקיי? אז זה בעצם האפשרויות. עוד שאלות? אם יש. ליאור, מבקשים, טוב, זה לא תמיד, זה קשור אליך, מבקשים לפתח תוכן במגזר החרדי. הם אמרו שהתוכן שלנו נהדר. מבקשים במה? במפגשים? כן, גם אדם, גם אותם צריך לתפח. אוקיי, אז ככה, הייתה הדרכה, מי ששואל אם תהיה הדרכה על בניית מבחנים ליסודי וכתב, כן היו הדרכות כבר, היו אפילו שלושה מפגשים, אני אראה לכם איפה ההקלטה של ההדרכות, אז כשאנחנו נכנסים בעצם, רגע, נצא מפה רגע, אוקיי? כשאנחנו נכנסים לתוך יצירת הבחינה, למרות שאנחנו נעלה את זה גם פה בקרוב, אתם לא תצטרכו להיכנס ליצירת הבחירה כל פעם בשביל לראות את השאלות הנפוצות, אז יש לכם פה בעצם למורה, מי שנכנס היום להדרכה, שהוא גם אולי מורה גם בתיכון וגם בכתב, בתיכון, אז פה בשאלות נפוצות, אוקיי? הייתה סדרה בעצם, הנה תראו, כל אלה הדרכות שבעצם ביצענו ליסודי, ולחטיבת הביניים היו פה שלושה מפגשים בעצם, שכל מפגש עסק בכל התבניות, ובעצם בשלושה מפגשים בעצם כיסינו את כל התבניות שיש.
טוב, ליאור, נראה לי שכבר מאוחר, ואולי אם עדיין יש לי ככה תחושה שאולי נשארו פה כמה שאלות שלא ענינו, אז בואו, כמו שליאור אמרה, אנחנו מגיעים גם להדרכות בבתי ספר היום בזום, ואתם מוזמנים לכל בית ספר ברחבי הארץ, יש נציג כמוני וכמו ליאור וכמו רונית, אנחנו כל אחד חלום... חולש על חלק אחר בארץ, ואנחנו נשמח שתיצרו איתנו קשר. אתם מוזמנים לדעת מי הנציג שאחראי על בית הספר שלכם דרך קשרי הלקוחות שלנו, אז אפשר, אנחנו יכולים לכתוב פה, או אם יש לך שקופית. לא, אז אני אכתוב, אני רגע אלב, אני רוצה גם להגיד משהו. דיברו איתי רגע לפני שרגע גלי, יש פה שאלה שכן אני רוצה לענות עליה, לגבי המשוב, האם אפשר לשגר ציונים ישירות למשוב הבית ספרי? כשאנחנו יכולים להוריד טבלאות אקסל של הציונים, אתם לא יכולים, זה לא מסתנכן ישירות עם המשוב, אתם יכולים להעתיק ולהדביק מהקבצי אקסל שיש. בסדר? אז קודם כל כאן בשקופית הזאת, יש לכם פה את מרכז קשרי הלקוחות. אם אתם רוצים לדעת מי הנציג שלכם איתם התח בהתאם לאזורים הגיאוגרפיים השונים, אז יש לכם פה את המספר, אתם יכולים להתקשר למספר טלפון הזה, אפילו תשברו לכם אותו בטלפון, שיהיה לכם אותו. יש פה את המרכז שירות, אז אפשר באמת להזמין הזמנת, איך אני קוראת לזה, הדרכת בוטיק לבית הספר, לצוות המורים שלכם, אנחנו עושים את זה כל הזמן. זה לא עלות, כי נשאלנו אם זה עולה, אז זה לא עלות. הדרכות הן חינמיות, אנחנו גם מאוד שמחים לתת הדרכות לבתי הספר, אנחנו גם אפילו רוטפים אחריכם לפעמים, אז באמת אפשר, גם מי שתספס את ההדרכה היום, יהיו הקלטות, יש הקלטה לכל הדרכה, אנחנו מפרסמים, ואפשר להזמין הדרכה לבית ספר, ככה שאנחנו כל הזמן מלווים אתכם ועוזרים לכם בכל שאלה, אפשר לפנות אלינו גם בקבוצות, אתם ראיתם, זה נמצא בשאלות הנפוצות, אפשר להתחבר לקבוצות וואטסאפ, וגם שם לקבל מענה על כל דבר. לגבי שאלת ברירה והדגמה, אני לא יודעת אם אנחנו נספיק כבר לעשות את זה היום, אבל אני אראה לך איפה זה נמצא למי ששואלת, אני אראה את זה עוד פעם אחת. אני אשלח סרטון תוך כדי בצ'אט הכללי לגבי של הברירה. את יודעת מה, אני אשלח לה עכשיו כבר לאולגה את הסרטונים, את כל ה... הנה, סרטוני הדרכה. אולגה, אני שולחת לך את זה עכשיו. יש שם הסבר. אוי, זה לא שאמר לי את זה. הם נדרשים למלות נוכחות, משוב, יש לנו משהו כזה, תהילה פה? הנה, אולגה, שלחתי לך. נשלח לכולם. לא, זה... אוקיי. שאלוים צריך למלות נוכחות. זה היה מענה, המפגש היה מענה לדרישה נרחבת, ובהתאם הייתה השתתפות. טוב, אז... כן. לא חובה, אבל זכות. טוב, אז תודה שהצטרפתם אלינו הערב להדרכה בנושא הסטודיו שלי, תודה לתהילה, לגלית שביט, לרונית בופוט, לאתי אוסוביצקי, לליאור פורט, לכל מי שהשתתף ועזר בהדרכה, ללירה, זה התומך הטכני שלנו, וכמובן, אם אתם צריכים אותנו לשאלות נוספות, אתם יכולים לפנות אלינו גם, גם בקבוצות, וגם להזמין דרך הקז התקשור שלכם הדרכות, או לפנות שוב, לקשרי לקוחות של מתח. תודה רבה על כל הפרגונים גם בצ'אט, זה ממש כיף לקבל. אז זהו, אז תודה לכולם, ושיהיה לכם המון בהצלחה, שיהיה לכם ערב נעים ובהצלחה, כל הכבוד על זה שבכלל אתם כל כך עושים כל כך הרבה מאמצים בתקופה הזאת שהיא לא פשוטה, אז שפו ענק, שיהיה לכם ערב טוב, להתראות, לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. טוב. תודה לך ליאורי. תודה לכולם, לילה טוב.